שלום לכם, תודה שהצטרפתם, זמן כנסת, התוכנית שתביא לכם את הנושאים הכי מעניינים שקרו היום בכנסת, אבל לפני הכל, הדבר הבא. השבוע ציינו 79 שנים לפרעות הפרהוד. היומיים בחג השבועות בהם נטבחו יהודי עיראק, על ידי המון ערבי מוסת, אלים, צמא דם, וכמובן שקדמה לכך תעמולה פרו-נאצית אינטנסיבית ומנהיגים ערבים שמזוהים עם המפלגה הנאצית. בפרהוד נרצחו 179 יהודים לפחות. למה לפחות? כי אנחנו במדינת ישראל פשוט לא יודעים. מחקרים אחרים למשל מדברים על מאות נרצחים. אבל, וזה הסיפור הגדול, מדינת ישראל מעולם לא חקרה את הפרהוד. חבר הכנסת אופיר סופר מטעם מפלגת ימינה פנה למרכז המידע והמחקר של הכנסת לבקש את המחקרים שנעשו בנושא הפרהוד מטעם הגופים הרשמיים במדינת ישראל, אלה שעוסקים במחקר. תשובתו הרשמית של מרכז המידע והמחקר של הכנסת היא לא ניתן כל מימון ממשלתי למחקר בנושא הפרהוד. הפרהוד, גם שואת יהדות צפון אפריקה, הם חלק מהסיפור הישראלי השלם. אנחנו כנבחרי ציבור צריכים להמשיך לפעול כדי שהנושא הזה יגיע לסדר היום ויקבל את המקום הראוי לו. הסיפור הישראלי השלם, אבל ככה זה עובד, כי יש היסטוריה שנחקרת ויש כזו שנמחקת. היסטוריה יהודית, ההיסטוריה של כולנו, הסיפור השלם שחייב, אבל חייב להיות מסופר. שלום לאודי טנא. אהלן, תודה שהצטרפת אלינו. יועץ תקשורת ומנהל משברים. מה העניינים? מעולה, מה שלומך? בסדר גמור. טוב, הרבה דברים קרו היום בכנסת. בוודא. אנחנו נעסוק, למשל, בנושא הבדואים שמעסיק אותנו בימים האחרונים. ניגוד העניינים של ממלא מקום פרקליט המדינה והיועץ המשפטי לממשלה, היה על זה היום דיון במליאה. שר משפטים ניסנקור נדרש להגיב במליאה. נעלה גם את הדברים שלו. אגב, הוא מדבר... מעניין מאוד לראות מה הוא אומר. הוא מדבר על פייק ניוז. כן. כן? אבל על המהות... יושב ראש ההסתדרות, בתור יושב ראש ההסתדרות. אבל המהות, המהות לא קיבלנו תשובה. ועוד ועוד נושאים. בוא נתחיל עם דברים שאמר היום במליאה חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. ויותר מדי שנים שמדינת ישראל לא נמצאת בנגב. תראו, ריבונות היא לא עניין תיאורטית, אם היא לא נאכפת, היא לא קיימת. היא לא נותנת שירותים בנגב. אז מה עושה צה"ל? אז צה"ל בסיומו של התחקיר נותן הנחיה לא לבצע מרדפים אחרי הגנבים, המחבלים, העבריינים האלה. ועוד אנחנו, הם מתפרסם היום, שמדיחים את השינגימל, קצינים זוטרים, שמודחים מתפקידיהם, כי קושרים להם את הידיים באזיקים משפטיים ומבצעיים. מה שקורה בצאלים, וזו דוגמה קטנה למה שקורה בנגב בצורה הרבה יותר רחבה, ידוע לכל מי שנמצא בשטח האימונים הזה, התעוזה, החוצפה, היכולת להתקרב למרחק אפס מהחיילים ופשוט לקחת, כי אין מה לעשות. איפה המשטרה? איפה כוח הרתעה של צה"ל? אני אומר חד משמעי, בדואי שמתקרב לגנוב, צריך לראות פה נקודה, מי שמתקרב לבסיס צה"ל או לחייל צה"ל וגונב אמצעי לחימה שמגיעים אחר כך לטרור ועולים בחיי אדם של אזרחי מדינת ישראל, צריך לראות בו. ככה מייצרים הרתעה, ככה מייצרים אכיפה. צריך לראות בו. נכון. מה אתה אומר? בצלאל, האמת שהוא מכיר היטב את השטח. בכל צריך זאת, להגיד היה, שהוא מכיר היטב. היה ברגבים, וכן, אני יכול להגיד לך את זה גם בתור מילואימניק בעצמי, הסיטואציה שיש בצאלים היא עזויה. עזויה. באמת, בן גוריון תמיד אמר שמי ישלוט בנגב הוא בעצם, מי שישלוט בנגב הוא זה שישלוט בארץ. מה קורה בעצם? אנחנו לא שולטים בנגב, אנחנו לא שולטים בצאלים, החיילי המילואים לא יכולים... אודי, ממשלת ימין! ממשלת ימין? לא, זה לא קשור לממשלת ימין, זה בכלל לא שאלה של ממשלת ימין או שמאל. זה שאלה של הרתעה, יערה, אוקיי. זה שאלה של הרתעה, זה שאלה של האם אנחנו באמת יכולים ומצליחים להבין את הדבר המאוד מאוד פשוט. אם מבינים שהבדואים שם באים ולוקחים נשקים, אז לוקחים נשקים או קיטבקים או לא משנה מה זה יהיה, הם לא לוקחים את זה לחתונות ולא הולכים למכור את זה אחר כך בשוק הבדואי בבאר שבע. לא, זה לא המציאות הזאת. הנשק הזה אחר כך הולך, כמו שבצלאל אמר ובצדק, לארגוני טרור, ואני יכול להגיד לך, אני בתור מילואימניק שנמצא שם פעמיים בשנה, זו המציאות. המציאות היא הזיה מהלכת, וכן, צריך... אבל תראה, אני לא סתם לך ממשלת ימין, כי גם אתמול היה לנו דיון בעניין הזה, וגם מציין את זה חבר הכנסת סמוטריץ', הוא מדבר על הגורמים המשפטיים שקובלים את ידיהם של כוחות הביטחון.
והגורמים המשפטיים האלה, אנחנו יודעים. אנחנו יודעים, אנחנו מכירים את הסרבול, אנחנו יודעים שהם מקשים, אנחנו יודעים שבית המשפט מקל. אם אני כחייל, כמפקד בצבא, לא משנה, בכלל, או כל איש ביטחון פה צריך לחשוב פעמיים לפני שהוא יכול להשתמש בנשק או אמור לעבור לו בראש, האם אני צריך כן לראות או לא לראות? חברים, זו בעיה מאוד מאוד גדולה. המציאות הזאת לא יכולה להיות. אבל זה מגיע מהממשלה, תסכים איתי. ברור. ממשלה, זה פיקוד, לשטח. זה עניין של הרתעה, ולא יכול להיות שחייל צהל... מה המטרה של צהל? המטרה של צהל היא דבר ראשון לנצח. כמובן, להגן על הגבולות וכו'. כן. נכון, המטרה של צהל זה לנצח, זה לנצח את האויבים שלנו. הבדואים הם חלק גדול וטוב, הם אחים שלנו, משרתים איתנו בצבא. אבל כן, יש רעה חולה. וכל מי שנמצא שם עם הטרקטורונים, אני צריכה להבין, כל מי שנמצא שם עם הטרקטורונים, הייתה מחאה מאוד מאוד גדולה, שהובלה לפני כמה שנים, ולהגיד לך סוד, שום דבר לא השתנה. הכל נותר בעינו, הכל נותר אותו דבר. הסיטואציה הזאת היא הזיה מהלכת, ומילואימניקים לא יכולים לפחד אם כן לראות או לא לראות, או לא יכולים להיות עם יד אחת על ה-M16 ויד שנייה קשורה על הגב. הסיטואציה הזאת לא יכולה להיות, וצריכים הוראות ברורות. צריך להגיד שהחברה הבדואית, במהלך השנים, חלק גדול ממנה התחבר יותר ויותר לרדיקליות, לרשות הפלסטינית, ברעיונות. גם התנועה האסלאמית נכנסה לשם. חד משמעית. ברור. ואנחנו רואים את ההשפעה של זה היום. הדור הצעיר שפשוט פורע... יש וקום, זה ברור. השאלה מי נכנס לוואקום? אם מדינת ישראל נכנסת לוואקום הזה, מצוין. יש את הרשות לפיתוח הבדואים בנגב. איפה הם נמצאים? תבואו ותיתנו לצורך העניין מקומות עבודה, תיתנו לעתיד לילדים האלה, בני 18, 19, 20, תנו להם תקווה. זה מה שבן אדם צריך. אתה לא נותן לו את זה, מה הוא יעשה? איפה הוא יתפרנס? אבל תשמע, אנחנו בשיח, אנחנו מדברים פה כל יום על תוכנית המאה, תוכנית טראמפ להחלת ריבונות. איפה? איזה ריבונות עכשיו? מה, זה לא על הנגב? אנחנו מדברים על יהודה ושומרון, מדברים על בקעת הירדן. אין ריבונות. הנגב פרוץ לחלוטין. לחלוטין. הנגב פרוץ לחלוטין, וזה נכון. אז תראה, חבר הכנסת סמוטריץ' מדבר מהאופוזיציה, אבל לפני שנייה וחצי הוא היה בקואליציה. זה לא קשור. זה עניין של מדיניות שחלחלה פה עם השנים. ואגב, אני לא מאשימה אותו, כן? יש פה ליכוד, יש פה זה, אמרנו דברים נכונים. זה בכלל לא שאלה של ימין ושמאל. זה שאלה של אם מדינת ישראל רוצה לשלוט, אם זו המדיניות שלה ברורה וחדה. או שאומרת, יאללה, בוא נתנהל עת-עת, טיפה-טיפה. זו הסיטואציה. עצם זה שאני כאיש מילואים, או בכלל, זה לא משנה, המילואימניקים זה טיפה בים, הם רק באים ואת אומרת לעצמך, אוקיי, אני יכול להבין, אולי כן קורה, אולי לא קורה, אבל גם תושבים בירוחם, תושבים בדימונה, הבדואים נמצאים בכל הנגב, ואת יודעת, הם כל פעם מנסים עוד קצת. אוקיי. אנחנו מיד נחזור, אנחנו מיד גם נעביר שידור לכנסת, יש שם דברים שנאמרים במליאה. אז אנחנו מדברים באמת, עכשיו, אתה יודע, בסופו של דבר, שטחי האש האלה, זה סכנה, ואם יורים שם בבדואי, אפילו שפורע חוק... היה מקרה כזה, היה כמה מקרים כאלה, שלא רק שהם נכנסו, הם נפצעו מירי טועה כזה או אחר, הם תבעו את המדינה, ברוב חוצפתם, אותם בדואים, שהם טרוריסטים לכל דבר ועניין, אין פה שאלה בכלל. כן. תבעו את המדינה, ובית המשפט, אם אני זכרוני לא מטעה אותי, פסק לטובתם. זאת אומרת, הרצחת וגם ירשת, קלאסי. אז בית המשפט. אז בית המשפט. אתה יודע, אנחנו נדבר פה בהמשך השידור הזה הרבה... זה גם בית המשפט, זה עניין של הרתעה. אנחנו צריכים להבין משהו, דיברנו על הפרהוד בהתחלה וכל זה. המנדט הבריטי הסתיים פה לפני 70 ומשהו שנה, קצת יותר, קצת פחות, לא משנה. גם עוד פעם, יש גופים שמתפרנסים מהסכסוך הזה, גם בנגב, גם בכלל. איזה גופים? איזה גופים? גופים? את יודעת, יש ארגונים. בוא, הזכרנו קודם את התנועה האסלאמית. כן. זאת אומרת, אנחנו יודעים שחלקים ממנה, הם לא נכנסו סתם. הם, בגלל, כמו שאמרנו קודם, נוצר וקום. ברגע שנוצר וקום, מה קורה? אותם גורמים רדיקליים נכנסים פנימה. ואז אין עתיד, ואז יחד עם זאת תוסיפי את החוסר ההרתעה שיש בגלל א', סופר משפטיזציה, שזה כמובן אין מה לעשות, ועוד פעם, חיילי צהל אמורים, שמגיעים מצהלים, אמורים להתאמן. הם לא אמורים לחשוב אם גונבים להם את הקיטבק, או אם ייקחו להם את הנשק, או אם הם יקום... וכבר אין את הסרטונים, בא טרקטורון, לוקח, נוסע. זה הפך להיות, אני אומר לך, זה פשוט מדהים, זה הפך להיות סיטואציה שהיא כאילו עוברים... כאילו, זאת אומרת, אתה מגיע לאימון בנגב, חותם על הציון, ובוא תעבור אחר כך בתחנה אצל הבדואים שיקחו לך את הקיטבק. והמחאה הזאת שדיברנו עליה... ומי שופט את זה, אגב, את יודעת, ושופטים אחר כך את החיילים שלי ואת כל המילואימניקים אחר כך. למה זה? את אומרת, המחאה בזמנו שהתחלנו לדבר עליה,
הייתה בכנסת, היה דיון על הכיפק, ממשלת ימין, עוד פעם, וזה לא קשור ממשלת ימין, כי זה משהו שהתחיל לפני המון המון שנים, ו... כן, אבל אנחנו רוצים טיפול עכשיו, אתה יודע, יש שר ביטחון חדש, אני בטח לא מאשימה אותו, רק נכנס לתפקידו. זה לא קשור לאמיר, אמיר גם אמר... לא, שר ביטחון, אני מדבר על ביטחון. שר ביטחון, בסדר, עוד פעם, הממשלה אי אפשר... נכון, רק התחילה. זה לא 100 ימי חסד, זה לא שבוע וחצי, זה לא שבועיים, זה כלום. זה לא עניין, זה עניין של הרתעה. אנחנו מדברים על החלת ריבונות, מדברים על תוכנית המעל, תוכנית טראמפ, מצוין. אבל רבק, בוא נתחיל להכיל ריבונות בשטחים שלנו. הרי זה ברור, הרי איך זה עובד? קחי את בקעת הירדן לדוגמה. אז יש את, לא יודע אם מישהו נוסע ויודע, יש את, את החוויות שנמצאות, חוויות מים, שצבועות בירוק ירוק וצהוב בנגב. אלה חוויות שהגיעו במימון האיחוד האירופי. ומה עושים אותם בדואים, שכבר הקימו להם שם משכנות שעננים ווילות גדולות, כל פעם מזיזים את החוויות האלה עוד מטר. כי למה זה? עוד חצי מטר, עוד מטר, עוד מטר. פתאום משטח... סיפוח זוחל. בוודאי, הרי אין טבעות מסודרות. זאת אומרת, אם את חסר חלילה בבית שלך, תחרגי במטר ורבע, את תקבלי כנס מהעירייה, חבל על הזמן. ופה אין ריבונות. אז תגידי, כן, כן שטחי ישראל, לא שטחי ישראל, כן ריבונות, לא ריבונות, זה לא משנה. מדינת ישראל כרגע יש לה את השטחים שלה, ודין, באמת, דין תל אביב, כדין בקעת הירדן, כדין הנגב, וכמו שמדינת ישראל הצליחה לבוא ולהקים את הרשות למען פיתוח הבדואים, היא צריכה לדעת, לא להגיד את זה, בכל מלא. כן. להכיל ריבונות באמת. שר, אם אני לא טועה, שר הכלכלה פרץ, היום אחראי על הרשות הבדואים בנגב, על הכיפק. אנחנו לא רוצים שתעשה מפקדי ארגזים ותיקח משם רק פקודים. אז זו המפקדי, אתה יודע, כל כך הרבה הצעות, קלמן ליבסקינד סיכר את הדבר הזה, ופרסם תחקירים על ההצעות שניתנו להם, ואיך בכל זאת... לא רוצים, עוד פעם, כי כנראה, תמיד צריך לשאול מה הסיבה. לא סתם האנשים לא רוצים לבוא, הרי יש את רעת כדוגמה. רעת, העיר מתפתחת, זאת אומרת, אם אני לא טועה, אחד התיכונים ברעת, יש שם אחוזי בגרות מאוד מאוד גבוהים. הסיטואציה, השאלה, מה אנחנו רוצים לעשות? אם אנחנו משאירים את הוואקום הזה, ככה שהוא יפעל, שבפועל לא יהיה שום דבר, ואז ייכנסו לשם כוחות אסלאמיסטים קיצוניים, ואז הפועל יוצא של זה, זה גנבות נשקים, והפחד של תושבי הדרום להיות בסביבה שם, שזה משהו אחד. או שמדינת ישראל אומרת, אני הריבון, באמת אבל, לא סתם, אני הריבון באמת, אני אבוא, אני אשלוט, ואז משם הרבה יותר קל. תגיד, איפה אתה בדיון הזה על החלת ריבונות? יש גופים בימין וראשי מועצת ישע, שאומרים, התוכנית הזאת לא לרוחנו, תוקפים את ראש הממשלה נתניהו, אולי עדיין לא תוקפים, אתה יודע מה? כרגע הם עדיין... עדיין בשלב הגישושים. זה בשלב הגישושים. זאת אומרת, שלב המסע ומתן, אחרי זה יבוא הקמפיין, והם אומרים את זה, אומרים את זה חד משמעית. ברור, גם עוד פעם, תשמעי... ויש אנשים בימין, אני חושבת שאני ביניהם, שאומרים, חבר'ה, אם אנחנו נתנגד לתוכנית הזאת ונלך כסח עם ראש הממשלה נגד התוכנית, א', אנחנו משרתים את הרשות הפלסטינית. נכון. ואת מי ששונא אותנו. ובית, אנחנו בסוף נשאר בלי כלום ובלי החלת ריבונות בשום מקום. גם נוצרה יערה, אני מסכים איתך, נוצרה הזדמנות פז פוליטית. עצם זה שימינה לא נמצאת בממשלה, היא בעצם זו שמנווטת את הספינה. לנפתלי בנט היום, אמנם לפני שבוע, 10 ימים, הוא היה שר ביטחון, אבל בפועל הוא יכול לנווט את כל הספינה, ספינת הימין, לצורך העניין, למקום הראוי. לא כי נוצרה סיטואציה, ובקטע אותו, אם את שואלת אותי, אותו אחד שהיה איזה שנה, שנתיים, עבד בכנסת, הם ייכנסו במוקדם או במוחר, זה ברור. כן, באמת, כן, זה לא... גם אני גם מעריכה. אין שאלה כזו או אחרת, אבל זה הזדמנות פז. זה הזדמנות שחייבים לקחת אותה בשתי ידיים. אם זה בקעת הירדן או מעלה אדומים, אני מבחינתי, כל יהודי וישראלי שחי פה בארץ, בוודאי, מדינת ישראל שולטת במקומות האלה. הגיע הזמן, יש הזדמנות פז. עם הממשל האמריקאי, אי אפשר לדעת מה יהיה בבחירות עוד כמה חודשים שם. אנחנו צריכים לקחת את מה שאפשר לקחת, לחטוף. זה שהרשות הפלסטינית מתנגדת, על הכיפק, זה מצוין, זה טוב, מה שנקרא טוב ליהודים. כן. אין זה, כי הרי בזמנו... ברור, אבל... גם שיצאו להם 97%, יצאו להם 97% מהשטח, הם אמרו לא. אז גם... כן, ברור, ברור, אנחנו לא זה, אני אומרת... יש הזדמנות פז. אני אומרת שאני חוששת מהדבר הזה, שהדיון בתוך הימין משרת אותם, את האויב שלנו. בוודאי. את האויב. בוודאי שזה ככה. טוב. זה לא סתם, וצריך להכיל ריבונות כמה שיותר מהר, לא היום, עכשיו. טוב, אנחנו נוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים עם כל הדברים המעניינים שהיו היום בכנסת ישראל. הצעה לסדר של חברי הכנסת מהליכוד, שלמה קרעי היום בעניין מינוי יועץ המשפטי לממשלה, שמשמש גם ממלא מקום פרקליט המדינה. הנה דברים שהיו היום במליאת הכנסת.
אוקיי, מיד הדברים? אוקיי, מיד יהיו הדברים. שר המשפטים אבי ניסנקורן התייחס לדברים, אמר שמדובר בפייק ניוז. אנחנו תכף נראה את הסרטון. בינתיים נפנה לעורך דין דוד פטר, חוקר בפורום קהלת. שלום. שלום, שלום. אז תראה, בוא נתאר פחות או יותר מה היה במליאה. שלמה קרעי פונה לניסנקורן, שר המשפטים, ואומר לו, איך יכול להיות שממלא מקום, יועץ המשפטי לממשלה, הוא ממלא מקום פרקליט המדינה, אולי שיהיה גם שר המשפטים, למה לא בעצם? באמת, צריך להגיד, הבן אדם עם כל כך הרבה כוח, האיש החזק ביותר, הייתי אומר במערכת אכיפת החוק, אבל זה נראה לי כבר במדינת ישראל. אני בהחלט מסכים, גם צריך לזכור את ההקשר הכללי של הדברים, רק לא מזמן בית המשפט העליון הוציא צו מניעה זמני על מינוי ממלא מקום פרקליט המדינה. דן אלדד. נכון. מי שיקולי סבירות כאלה ואחרים, ואנחנו רואים פה כרגע מצב שהעתירה שהוגשה לא מזמן נדחתה בנושא הזה. כלומר, מבחינת בית המשפט העליון, השיקול דעת של אבי ניסנקורן, כאשר הוא לא ממנה פרקליט מדינה, או לפחות ממלא מקום לפרקליט המדינה, זה מבחינתם בסדר גמור. עכשיו, אנחנו צריכים להבין שאנחנו לא מדברים פה על עניין פרסונלי. זה לא מנדלבליט, וזה לא שי ניצן, ולא דן אלדד. יש פה בעיה בכללי המשחק של הדמוקרטיה הישראלית. זאת אומרת, אנחנו נמצאים במצב היום שאין אף אחד במשחק הזה, בתקנון הדמוקרטי שלנו, שמוסמך כרגע להורות על חקירה, להורות על הגשת כתב אישום, על בדיקה. בדיקה. יש לנו פה מערכת עם סמכות כמעט אבסולוטית, עם אפס אחריות, עם אפס ביקורת. צריך לזכור שיועץ המשפטי לממשלה... זאת אומרת, וחלילה, אני לא מאשימה את מנדלבליט כרגע, אבל אם נניע... אתה יודע, אני לא מתייחסת להקלטות, שגם פה יש דיון על ההקלטות בפרשת אשכנזי, מה שקרוי בשגיאה פרשת הרפז. אבל נניח, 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 וחלילה, אני לא מאשימה את יועץ המשפטי בשום דבר, הוא ביצע איזושהי עבירה. אף אחד במערכת אכיפת החוק לא יכול לבוא ולומר, אני עורך בדיקה בנושא. אף אחד. נכון. אף אחד. נכון. עכשיו, זה מטורף, כי אין בן אדם כזה בישראל. נכון. באמת, ברמת כללי המשחק, יש פה אנומליה, משהו שאי אפשר לעבור עליו לסדר יום. צריך לזכור גם שהיועץ המשפטי לממשלה הוא הפרשן המוסמך של הדין לפי בית המשפט העליון, לפי רוב פסקי הדין שלו. זאת אומרת, מדינת ישראל לא יכולה בכלל לפעול כביכול בניגוד לחוות הדעת שלו בנושאים רבים. מדובר באדם היחיד שמוסמך לייצג את המדינה, אלא אם כן הוא החליט לתת פטור מהעניין ולתת למדינה אפשרות ייצוג עצמאית בבית המשפט. מדובר בתובע הכללי של מדינת ישראל, מדובר במנהל העבודה של כל הפרקליטות, באמת סמכויות שאין להם אח ורע במערב. עכשיו, צריך להגיד, הוא לקח לעצמו את הסמכות בהתחלה, ולאחר מכן, אגב, הוגשה עתירה לבגץ בעניין, ולאחר מכן, שר המשפטים ניסנקורן, יום אחרי שהוא נכנס לתפקיד, נכון. משהו כזה, אגב, יום גם לאחר שהוא אמר שהוא יהיה מגן הדמוקרטיה, חתם על המינוי הזה. אמר, זה מאושר. עכשיו, תראה, אומר היום ניסנקורן במליאה, אנחנו צריכים לשרת את הציבור ולא להיגרר אחרי פייק ניוז. אני עוזבת רגע בצד, אולי תכף נדבר על זה, שהוא כאילו... שאלה ירה איזה ציבור. בדיוק. זה נראה שזה אני הסתדרות. אני עוזבת רגע בצד את העניין הזה שהוא כאילו טוען, אולי, אני לא יודעת, או רומז שהפרסומים של איילה חסון הם פייק ניוז, אני לא יודעת, למרות שהיא ציטטה מחוות דעת מתוך הפרקליטות. נניח, אבל הוא בעצם, כמו שאומר רודי, איזה ציבור? את מי אתה משרת שאתה הופך פקיד לפשוט כוח בלתי מוגבל? פקידים שהם שיקורי כוח, זה אחת הסכנות הכי גדולות בדמוקרטיה. עכשיו בואי נזכור, אנחנו מדברים, כל הזמן מדברים גבוהה גבוהה על שלטון החוק. אין חוק במדינת ישראל שמגדיר את סמכויות היועמ"ש. מדובר פה בפעילות שהיא כרגע לא מוסדרת בחוק, לכן מכוח העמימות הזו קל מאוד לנגוס בעוד ועוד ועוד סמכויות. עכשיו, תמיד כשמדברים על שלטון החוק, הדוגמה הקלאסית למה זה לא שלטון חוק, זה לואי ה-14, לואי ה-14 אמר, אני המדינה, אני החוק. לכן כשיועץ משפטי לממשלה, לדוגמה, ממציא מניעות משפטית, אד הוק, במקרים מסוימים, והוא אומר, זה כרגע מבחינתי נורמה משפטית. זו הדוגמה הקלאסית מטקסטבוק למה זה לא שלטון חוק. היה לנו הרבה יותר קל, דוד, אם מנדלבליט היה קם ואומר, כמו לואי ה-14, אני המדינה. אבל הוא לא עושה את זה, ואנחנו הגענו לסיטואציה של, בעצם של one man show. גם הפרקליט, פרקליט המדינה, מתייעץ עם היועמ"ש, שמתייעץ עם הפרשן, שמתייעץ עם כולם. אז מה בעצם, למה בכלל ניסנקורן מקבל משכורת? הרי אולי פשוט שיתנו לו גם להיות למנדלבליט שר המשפטים. ועצם זה שלא, בכלל לא מתייחסים לכל הנושא של ההקלטות, אם אני הייתי היועץ תקשורת של מנדלבליט, זאת אומרת, תקשיב, חביבי, יותר מדי עננה יש על הראש שלך, החמאה יותר מדי מרוחה, שחרר, תתקדם. עצם זה שהדבר הזה נשאר באוויר יותר מדי זמן, זו בעיה מאוד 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 גדולה. כי לצורך העניין, בנימין נתניהו, כל אחד מ-120 חברי הכנסת שלנו, הם נבחרו כדין. אפשר לאהוב את זה, אפשר לא לאהוב את זה. מנדלבליט לא נבחר.
ואפרופו שדיברת על ניסן קורן, הוא כנראה עדיין חושב שהוא עדיין בהסתדרות. כי אם, השאלה איזה ציבור הוא הולך לייצג, את ציבור העובדים, זה, מדינת ישראל, זה לא ההסתדרות עם כל הכבוד. אנחנו צריכים לדאוג פה לאזרחי מדינת ישראל. בוא נראה את הקטע מהמליאה. הטענות שעולות לאחרונה בנוגע להקלטות לא נובעות מגילוי מידע חדש שלא היה ידוע לרשויות אכיפת החוק. בהתאם להודעה לתקשורת שפרסמה באחרונה פרקליטות המדינה בפרשת הרפז, נאסף חומר חקירה רב מאוד הכולל עשרות אלפי שיחות בין המעורבים השונים שנבחנו באופן מדוקדק. מדובר היה בחקירה רחבת היקף בה הושקעו משאבים ניכרים. עוד דובר בהודעת הפרקליטות המדינה כי מבלי להתייחס לתוכן השיחה, שכן היא מהווה הזנת סתר אסורה, האמירות שיוחסו לדוברים הפרסומים בתקשורת דומות לתוכנן של שיחות אחרות שנבחנו על ידי מי שטיפלו בתיק. אני סבור כי טוב יעשו נבחרי הציבור אם יתמקדו במתן שירות לאזרחים, כמו כדוגמה הטיפול שאתה עושה בהפסקת האפליה של גני ילדים בחינוך המיוחד הבלתי פורמלי, שאני שותף מלא למאבק הזה, ואני מאוד מקווה שסוף סוף, כשיש ממשלת אחדות, נדע לפתור את הבעיה הקרובה הזאת. על אחת כמה וכמה בעת קשה הזו שהתמודדות השלכות המאבק בנגף הקורונה, ויחדלו מניסיונות הכפשה חסרי בסיס, חוזרים ונשנים כלפי משרתי ציבור אשר עושים מלאכתם נאמנה. פייק ניוז יישאר פייק ניוז גם אם יחזרו עליו 100 פעמים. האם אתה מתכוון לתת ליועמ"ש גם את תפקיד שר המשפטים אם ירצה בכך? האם נכנסת לתפקיד, אדוני שר המשפטים, כדי להיות יושב ראש ועד העובדים של משרד המשפטים? מי יהיה יושב ראש ועד העובדים של הציבור? ניסנקורן, השר ניסנקורן, לא מתייחס באופן ענייני בכלל לטענה. הוא אומר פייק ניוז, הוא אומר להמשיך לדאוג לציבור. הוא אומר דבר מאוד אין פשוט. שום טיעון, אין שום טיעון ענייני פה. שר המשפטים אומר דבר מאוד פשוט. אתם העם, הדמוס, אני מזכיר לכולם, אנחנו הריבון, אתם תעסקו בעניינים העממיים שלכם. תעסקו בענייני עבודה, בענייני רווחה, דברים שקשורים אליכם. אל תתעסקו לנו בהגי השלטון. את השלטון תשאירו לנו לעצב כפי שנרצה. מה לעשות? אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, ואני ואת ואתה, אנחנו הריבון. ואת הפתק ששמנו בקלפי, את הפתק הזה הולכים ומחלישים. כי מי שמקבל החלטות מדיניות, זה גורמים לא נבחרים, יותר ויותר ויותר. זה בדיוק, דוד, מה שאתה אומר, זו בדיוק הנקודה. הנקודה היא, מה שאמרתי קודם, שכנראה ניסנקורן חושב שעדיין אנחנו בהסתדרות. מאוד מתסכל אותי הדיון הזה. לא, אמיתי, אני אומר... לא, כי אני אגיד לך למה. כי תראה, כל סיפור אובמה גייט בארצות הברית נפטר בגלל שהיה... יכלו להביא את הדברים לפרלמנט ולחקור ולבדוק. יש אופציה להביא את הפרלמנט. היום ועדת... לא, כי אין את הסמכויות שיש בארצות הברית. יש כרגע, זה נכון, אבל יש את ועדת חוק חוקה ומשפט. נמצא עדיין חבר מבלוק הימין, חבר הכנסת יעקב אשר, ולאחר מכן ראינו את שלמה קראי מהליכוד. הוא אמור להיות בחצי השני של הקדנציה, הוא אמור להיות היושב ראש. כן. זאת אומרת, יש פיקוח כזה או אחר שאמור להיות על שר המשפטים, אבל אין להם שיניים, אני מזכירה לך, אני מזכירה לך שבוועדת הפנים שכינס דודי אמסלם בזמנו עם אלשך, מזכירה לך את הפרשה עם הילה גרסטל, קם מהכיסא באמצע הוועדה, יוצא החוצה, יש פרשה חדשה, התברר כפייק ניוז, יועץ תקשורת כמיר שבזמנו נעצר 8 ימים, הכל היה פייק ניוז, פייק ניוז, באמת, שערוריה. למה הוא עשה את זה? כדי לשנות הכותרת. אין שיניים בוועדות של הכנסת. אין נכון. להם שיניים למעשים. ומי אשם בזה? אנחנו אשמים בזה. למה אנחנו אשמים בזה? זאת אומרת, לא אנחנו. אנשים ששלחו אנשים כמו אנשי הסתדרות להיות בתפקידי מפתח כאלה, הם מחלישים. הוא אומר פייק ניוז, נראה לי, עם כל הכבוד, באמת, ועם כל הערכה לניסן קורן, זה לא יכול להיות. אתה לא יכול יום אחרי שאתה נכנס לתפקיד שלך, לתת את כל הכובעים למנדלבליט. מנדלבליט הוא לא האישו פה. מחר, עוד שנה, עוד שנתיים, הוא יעבור לתפקיד הלאה, ומה יהיה? אולי, אלא אם כן הוא אומר, תקשיבו, רוצים לצמצם תקנים על הכיפק, אני אתפטר מתפקיד שר המשפטים, כן. ניתן את זה לאדון מנדלבליט ויאללה, וגם תפקיד יו"ר ועדת חוקה, אולי ניתן למנדלבליט גם, שהוא יוכל להתייעץ איתו אחד עם השני. תקשיבו, חברים, זה הזיה. אנחנו רוצים, כמו שאמרת, דוד, רוצים באמת דמוקרטיה, את חייבים לשמור על הפרדת רשויות. זה מגיע מבית המשפט, זה מגיע לצורך העניין. אבל צועקים לנו שהפוליטיקאים מושחתים, בסוף אומרים לנו שהפוליטיקאים מושחתים. אבל זה לא עניין. רגע, בוא ניתן לדוד להתייחס. צריך לשים לב בעצם מה הסאבטקסט שאומרים הפוליטיקאים מושחתים. אבל גם לוועדות, דוד. המשמעות היא שהשליחים שלנו לא חשובים. זו המשמעות. לא חשובים, לא משפיעים. הם לא חשובים ולא ראוי לתת להם כוח הכרעה. עכשיו, מה זה להם? זה לנו. זו המשמעות, תשימו לב.
זאת אומרת, הולכים ומורדים את הלגיטימציה של שליחי הריבון, האזרחים, הלגיטימציה שלהם הולכת ויורדת במין הטפה כזו שכולם מושחתים, כאשר ניגודי עניינים של שופטי עליון הם לא רלוונטיים וכל מיני דברים כאלה. הוא מדבר על פייק ניוז. אני רוצה לגעת גם בעניין הזה שאמרת על ניגודי עניינים. הציוץ של העיתונאית אילה חסון בעקבות הדברים של ניסנקורן, היא כותבת ככה, היא פונה ניסנקורן, האם נחשפת לשיחה שנגברה בכספת הפרקליטות מ-26 בספטמבר בין מנדלבליט לאשכנזי? התובעת קבעה שללא ראייה זו ניתה לעוקץ מהחשדות נגד מנדלבליט. העליון בוועדת האיתור לא נחשפו לקלטת, ואת זה חשוב להגיד. זה מדהים. אתה מגן על שותפך למפלגה אשכנזי, היא שואלת את ניסנקורן. אתה מבין שלשאר משפטים לא כדאי להתעסק עם הפרקליטות. בעצם אילה חסון שואלת, האם שר המשפטים באיזשהו מקום חושש מהפרקליטות, זה הסאבטקסט, כן. זה פרשנות שלי, בסדר? לא כתבה את הדברים. והוא נותן, מוסיף חטא על פשע ונותן למנדלבליט, לא הבן אדם, מנדלבליט בתפקיד שלו נותן לו את כל הכובעים של השליטה, כמו שדוד אמר, אתה לא יכול, הוא משחק עם עצמו כאן. עכשיו בואו נשים לב. ניסנקורן אמר פה מעל הבימה, שלמעשה ההקלטה הזו היא האזנת סתר. עכשיו בואו נזכור מה קרה עד לא מזמן באזנות סתר. שי ניצן אישר להאזין האזנות סתר, לטלפון שנגנב מכספת אישית של אדם שהיה יריב אישי שלו, יריב מר, אפי נווה, יור לשכת עורכי הדין. זה בסדר. אדם בניגוד עניינים מהותי, עם אדם שהוא יריב פוליטי שלו, לוקח לו את הטלפון שבת משפחה שלו גנבה מכספת אישית, נתן אישור מלכתחילה אפריורי לפתוח את הטלפון בלי צו בית משפט. בארצות הברית דבר כזה היה נגמר בהדחה בבושת פנים. אנחנו פה מעלימים מים מהדבר הזה. על עוד סיפור, סיפור שאני מניח שאת זוכרת, עם הטלפונים של היועצים של ראש הממשלה. זאת אומרת, המשטרה היא גם החוקרת, היא גם הבודקת, היא גם, זאת אומרת, אולי נעבור את המשטרה גם לקום שאני מדבר, שיהיה גם מחקל. אני רוצה עוד משפט אחד, כי אנחנו צריכים להתקדם. היום ניסנקורן התייחס גם לתחקיר בערוץ 11 של צח שפיצן לגבי ניגוד עניינים של שופטים. והוא אמר, יש שגיאות שנתקן, יש טעויות שנתקן, משהו ברוח הדברים הזו. אין ניגוד עניינים לשופטים, את טועה. זה לא באמת. לא, אבל זה עניין מהותי. נכון. שר המשפטים מתייחס לכאלה דברים שלכאורה, אתה רואה פה עבירות, כי הם חותמים על הניגוד עניינים, ואז למשל שופטת ברון חתמה על ניגוד עניינים בעיריית נתניה. אפרופו, מה שאמרת. נכון, וישבה בדיון של עיריית נתניה, כלומר, הם חתומים על זה והם לא מיישמים את זה. והשר אומר, טעויות, שגיאות. יש לי שאלה אחת, מי יאכוף את זה? מנדלבליט. מי יאכוף את זה? האם יש גוף עם שיניים לבחון את הנושאים האלה? חברים, נושא נוסף היום שאלה חבר הכנסת גדעון סער מהליכוד, בעניין של הריסת בתי מחבלים, ובעצם בג"ץ שהחליט שבית המחבל של חבר בחוליה שרצחה את דביר סורק, השם ייקום דמו, לא נהרס. בואו נראה את הדברים. בבקשה. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, הנושא שאני מבקש להעלות על סדר יומה של הכנסת, אחת ההחלטות המקוממות התקבלה בשבוע שעבר, לבטל את צו ההריסה שהוצא להרס הקומה השנייה שבה התגורר מחמוד הטאונה, אחד מחברי החוליה, למעשה מפקד החוליה, שביצע לפני 10 חודשים את פיגוע הדקירה בו נרצח דביר סורק, השם ייקום דמו. ההחלטה התקבלה בדעת רוב של 2-1 לבטל את צו ההריסה, בין היתר מטעם של שיהוי או של חלוף הזמן. ואכן, צו ההריסה הוצא במקרה הזה 5 חודשים לאחר הרצח. אבל אני מבקש להפנות לשתי עובדות חשובות. אחת, בפסק הדין עצמו של בג"ץ מתואר כיצד המדינה נקטה בזהירות ואחריות בבירור האירוע, כי בניגוד ליתר חברי החוליה, אותו מחבל לא הודה במעורבות שלו בביצוע הפיגוע, ולכן להוצאת הצו קדם הליך בירור ובחינה מעמיק תוך נקיטת משנה זהירות, וזה הביא לעיכוב מסוים. כמעט מחצית מאותה תקופה של עיכוב של 10 חודשים מאז הרצח, הדיון היה בעתירה בבג"ץ עצמה. זאת אומרת, אם קרוב למחצית מהתקופה הזאת היו הליכים בבג"ץ, את העונש מקבל את המדינה, או את ההקלה מקבל
בעצם אותו מחבל כאשר מוחלט לא לבצע את צו ההריסה. אומר השופט מינץ, להשקפתי יש לברך על הזהירות שננקטה על ידי כל הגורמים במקרה זה, דרך הייעוץ המשפטי שניתן הן על ידי היועץ המשפטי לאיוש והן על ידי היועץ המשפטי לממשלה, וכלה באישור שניתן על ידי הגורמים המדיניים הבכירים. אני חושב שזאת תהיה נקיטת לשון המעטה לומר שהחלטת בג"ץ פוגעת בהרתעה, פוגעת באופן שבו המדינה נתפסת וצריכה להתאפס כמדינה שנחושה להילחם בטרור על פי הכלים שהדרגים המקצועיים מאמינים שהם כלים אפקטיביים. המקרה הזה הוא אחד המקרים החמורים ביותר. אני עדיין זוכר את ההלוויה הקשה של הנרצח ביישוב עופרה, שבה השתתפתי באוגוסט בשנה שעברה. המשפחה של הנרצח תובעת דיון נוסף. מה חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, מה ההתנגדות שלה בדבר הזה? מצטרפת אלינו מירב חג'אג', פורום בוחרים בחיים, ואימא של שיר חג'אג', השם ייקום דמה, שנרצחה בפיגוע בירושלים. מה, אומר גדעון סער, חבר הכנסת גדעון סער, פוגעים בהרתעה, והחלטת בג"ץ פשוט פוגעת בהרתעה. נכון, זו פגיעה חמורה בהרתעה. מפני שלנושא הריסת בתים יש אחדות דעים שזה אפקטיבי וזה יעיל. ושזה הורס, והריסת בתי מחבלים עוצרת פיגועים. זה דברים שיש למערכת הביטחון הוכחות, היא מביאה את זה לפני כל השופטים, והשופטים חסים על בית של מחבל, מאשר יותר הם חסים על החיים של הילדים שלנו. זה משהו שהוא לא מתקבל על הדעת. אני כתבתי לשופטת ברון, שהייתה גם שופטת ב... כתבת לה באופן אישי? כתבתי לה מכתב אישי. מתי? עכשיו? שבוע שעבר. בהחלטה הזו. ממש, ממש אחרי, כאילו, התפוצצתי, תקשיבי. מדובר בו, היא יודעת מה זה שכול, היא לצערנו, היא גם אמא שכולה. היא הבן שלה נהרג בפיגוע. המחשבה שאפשר להציל פה ילד אחד, משפחה אחת, למנוע ממנה את השכול הזה, תחשבו, תוציאו את הגלימה, רשמתי לה, תסירי את הגלימה, תחשבי כאימא, אני מבקשת ממך שתחשבי כאימא, אנחנו יכולים למנוע פה... היא קיבלה את המכתב, השופטת בורן? היא קיבלה. היא קיבלה את המכתב, אבל... לא, תגובה כמובן שלא, תגובה לא התקבלה. גם לא ציפיתי שתהיה תגובה. מירב, אם אני לא טועה, אתם הייתם כן בהריסת הבית של המחבל שלך, זאת אומרת שזה מקרה... יחידים. ממש נדיר. ממש, ואחרי זה יצא פסיקה. שלא. שלא לצאת, שלא ילצאת. אצלכם הרימו צפלינים באוויר, משטרה, סגור מזרח ירושלים. כן, ולקחו אותנו, נכנסנו לג'בל מוקאבר, כי אנחנו כל הזמן אמרנו, אתם הולכים להרוס את הבית, במקרה שלנו היה איתום של הבית. זהו, אני זוכרת שהיה איתום. היה איתום, גם בגלל שלא יכלו לפוצץ את הבית, להרוס את הבית, בגלל שהוא גר בסמוך לבית של אימא שלו. אז מה שהם עשו, מבחינתנו, הם עשו איתום שם, הם עשו, הכניסו שם... אגב, כמה חודשים לאחר... חודש, אבל יורם הלוי. זה באמת, יורם הלוי, זה נדיר. ואנחנו מההתחלה אמרנו, אנחנו דורשים שתהיה הריסה מלאה של הבית, ואנחנו גם לא מאמינים. כאילו, שמה תהרסו? חדר, תהרסו חלון, תהרסו... ואז המשטרה, באמת, יורם הלוי, לזכותו יאמר, הוא לקח את זה, הוא לקח אותנו לג'בל מוקאבר, נכנסנו שמה. מבחינתי זה היה עמדה של כוח, להגיע לשם. אנחנו, משפחה שכולה, אנחנו לא מפחדים, אנחנו מגיעים, למרות מה שהם עשו לנו, למרות כאב ענק שיש לנו, שעד היום זה מלווה אותנו. כשירי הייתה הבכורה שלי, היא לא הייתה, היא הבכורה שלי, ילדה מאוד מאוד מיוחדת, ממש, אני קוראת לה עטרת ראשי, ממש ככה הייתה. ולמרות כל הכאב, הייתה החלטה שלנו ללכת לשם, להיכנס, לראות, הם הסבירו לנו, וזה המעט שיכלו לעשות. אמרתם שהבית שנשאר שם אטום, זה היה כמו... אנדרטה. אנדרטה. אנחנו זוכרת את המשפט הזה. אנדרטה, אבל תקשיב, בתכלס צריך לפוצץ להם את הבתים. יש בזה אפקט של הפיצוץ של הבית, לא יעזור כלום. עכשיו, תקשיב, דברים לא נעשים. שבוע שעבר, מירב, היה ראית הסיפור עם עמית בן יגאל. ולצורך העניין נהרג מזריקה של בלוק ענק. והמקרה, אם הייתה הרתעה באמת, והיו הורסים את הבית של המחבל שרצח את לוחם דודבן רונן לוברסקי עוד קודם לכן, בדיוק באותה סיטואציה, יכול להיות שעמית היה בין החיים. אני יותר מזה, אני אגיד לך, אני ציפיתי שחיילי צה"ל ייכנסו לשם
ובבניין שנזרק ממנו האבן, יהרסו את הבית הזה. חד וחלק. דוד, אתה רוצה להזכיר לנו קצת את הטיעונים של בג"ץ שבעצם נכנסו פה לנעליים ביטחוניות של מערכת הביטחון והחליטו החלטות? אז כן, באמת צריך קודם כל להגיד את האמת. האמת היא שיש מספר שופטים בבית המשפט העליון שמתנגדים התנגדות עקרונית, אידיאולוגית, ערכית להריסת בתי מחבלים. וזה לא אני אומר את זה, הם אומרים את זה בפסקי הדין בעצמם. לכן הם מוצאים ווים שונים כדי לפלוט עליהם את המסקנה שמוכנה מראש שלא להרוס את בית המחבל. יש מספר שופטים כאלה. עכשיו, מה מצאו הפעם, איזה פגם מצאו כאן? שהמדינה חיכתה 3 חודשים מכתב האישום עד צו ההריסה. עכשיו, השופטת ברון והשופט פוגלמן, בדעת רוב, מציגים איזה מין תזה, כאילו כל תושבי בית כחיל, הכפר ממנו יצא המחבל, מוקים באיזה אמנזיה קשה, וכשאחרי 3 חודשים מגיע הדחפור של צה"ל להרוס את הבית, כולם מסתכלים בתימהון, למה הורסים את הבית הזה? מה יש פה, איזה הפרת עבירות בנייה? מצאו פה מי תהום? למה הורסים? אף אחד לא יודע למה הרסו את הבית. יש נפט שם. כן, נרצח יהודים, מי זוכר את זה בכלל? זו התזה שכתובה בפסק הדין. עכשיו, גם צריך להדגיש, בית המשפט העליון אישר הריסות בתים לאחר 11 חודשים. זאת אומרת, יש פסקי דין בעניין הזה, הדבר הזה לא נחשב שיעור. אבל למה זה לוקח כל כך הרבה זמן? אז אני אסביר לך מאוד פשוט למה. צריך תהיה החלטה מאוד ברורה, 48 שעות, זהו. אז אני אסביר לך למה. התשובה היא מאוד מאוד ברורה. בית המשפט העליון בפסקי דין קודמים המליץ למדינה שכדי שההריסה תאושר, הם יתייעצו עם יועמ"ש יהודה ושומרון ועם היועץ המשפטי לממשלה ויקבלו אישור דרג מדיני. כל הדברים הללו לוקחים זמן. המדינה הלכה למהדרין, עשתה את כל זה בגלל המלצות בית המשפט, ואז באים ואומרים, השתהיתם, ולכן אנחנו לא מאשרים את ההריסה. ופוגלמן אומר בפסק הדין הזה, טוב עשתה המדינה שהלכה ואישרה את כל האישורים שביקשנו. הוא הסתכל בעיניים של יואב סורק על עם הפסיקה הזאת, זאת אומרת, שאף אחד לא יהיה בסיטואציה הזויה הזאת, אבל ריבונו של עולם, השופטים אין להם מחויבות לכלום. סליחה שאני אומר את זה, אין להם מחויבות ביטחונית, אין להם אחריות כלכלית, כל ההחלטות שלהם... הם לא ייתנו אחר כך את הדין והפרה. אני אגיד לך משהו מאוד ברור בהקשר הזה. העמדה במדינת ישראל של להרוס בית של מחבל זו ענישה קולקטיבית ולא לגיטימית ולא הומנית, זו עמדה לגיטימית בדמוקרטיה. הם מוזמנים לפשוט את הגלימות, לרוץ לכנסת עם המצע הזה, ונראה אם הם יקבלו מספיק מנדטים עם המצע הזה כדי לשנות את החוק. ואז ניסנקורן ניתן להם להיות... כל עוד זה החוק, אנחנו הריבון קבענו שזה מה שאנחנו רוצים להרתעה. וכמו שמרב אמרה בצדק, כל מערכת הביטחון תמימת דעים לחלוטין שזה מרתיע. ויש מידע לשבק על משפחות פרסונליות עם שמות של פלסטינים שעצרו את הילדים שלהם מלבצע פיגוע כי הם פחדו שביתם ייהרס. אנחנו, תקשיב, אנחנו מבחינתנו, אנחנו בפורום בוחרים בחיים, אנחנו מקדמים סל הרתעה. עכשיו, בסל הרתעה הזה יש גירוש משפחות, הם מונעים את זה מאיתנו. בג"ץ, יש הרתעה של בג"ץ. כל פעם שאנחנו פונים לעשות איזה חוק, משהו לגבי גירוש משפחות של מחבלים, אומרים לנו, לא יעבור בג"ץ, לא יעבור בג"ץ, אנחנו כל הזמן בדיונים. גם היה כמה תקדימים שהם יצרו פה לגבי נושאים אחרים, שגם הם דנים כרגע. פטר יודע, דוד יודע על זה יותר טוב לפרט. עכשיו, הריסת בתים, הורידו לנו. עונש מוות למחבלים, לא יעלה על הפרק, זה גם לא יעבור בג"ץ. החזרת גופות? החזרת גופות עומד גם. לא, כרגע לא מחזרים את הגופות, בגלל שזה עומד מול החמאס. זאת אומרת, כל ההרתעה שיש לנו, שאנחנו יכולים לבצע הרתעה, היא כל מתמססת. הכל, ואני באמת מאשימה, את רוב האשמה זה באמת פה על בג"ץ. שהוא ממסמס הכל, נשאר רק הריסת בתים. גם את זה הם לוקחים, ואנחנו היינו בדיונים, אני הייתי בדיון הראשון של סורק, כן. של דביר סורק, אני הלכתי לשם, בגלל שאני יודעת החשיבות שיש על המשפחות השכולות שמגיעות ואנחנו מקפידים להגיע. ותקשיב, את רואה שם מדברים איתך על זכויות. איזה זכויות יש למחבל שרצח מישהו? מי יכול לבוא לדבר איתי על זכויות שהוא לקח לבת שלי? מרב חג'אג', הדברים ברורים, פורום בוחרים בחיים, עורך דין דוד פטר, פורום קהלת, תודה רבה. תודה. אנחנו עוברים עכשיו לשידור במליאה לדברים של חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. יש קלישאה ידועה ומאוד נכונה שחברה נמדדת ביחס לחלשים שבה. אבל איכשהו, האוכלוסייה הזאת, היא לא מביאה מנדטים לאף אחד, והיא לא נעימה בכותרות, ואף אחד לא אוהב להזדהות איתה. שנייה, בסדר, אני... כשמנתחים את כל השרשרת הזאת, שר המשפטים, יש שורה שלמה של כשלים, שבהם אנחנו כמדינה פועלים בניגוד לחוק, בניגוד לאמנות בינלאומיות שאנחנו מחויבים להם. זה לא נוגע אך ורק לתקני הכליאה, לצפיפות כן. שיש במתקני הכליאה. זה תנאי המעצר, בתאים, בשירותים, במזרונים. אגב, יש תהליך שאני התחלתי בכנסת ה-20, יש איסור שאין לו בסיס משפטי. היו לי על זה דיונים גם עם המשנה הפלילי של היועץ המשפטי לממשלה.
שב"ס לא מאפשר לצלם היום במתקני כליאה לעיתונאים ולהוציא החוצה. אני פעם אמרתי שאם הייתי ממלא את אחד מעיתוני העיתונים הנפוצים במדינת ישראל בתמונות מאיך נראים תאי ה-X, ואתה מכיר את זה אמיר כעורך דין, ואיך נראים תאי השירותים, ואיך נראים תאי המעצר, אני חושב שהמדינה הייתה רועדת, והיו מוצאים לזה גם את הכסף. עכשיו, כסף לא יכול להיות תירוץ לפגיעה כל כך אנושה. מדובר הרי באנשים שכשאתה שולל את החירות, ממילא פגעת ברכיב הכי יסודי אולי של כבוד האדם. כשאתה מוסיף על זה פגיעה על פגיעה על פגיעה על פגיעה, הדוגמה הקלאסית, היום כשרוצים לקחת, וזה קשור לחוק הזה, רוצים לקחת עצור או קלו, אדם שנניח יושב במעצר עד תום הליכים ומנהל עכשיו משפט, וצריך לקחת אותו מבית המעצר אל אולם המשפט, זה הליך שיכול לקחת 20 שעות, בלי שירותים, בלי אוכל, שעות הוא יושב בזנזנה הזאת, ולפעמים בכל מיני מכלאות מגודרות כאלה, כשהם מכנסים את כולם לשם ומשם לבית המשפט. אין עצור נורמלי שמגיע אחרי 20 שעות כאלה, שמסוגל לעלות על דוכן העדים, ולנהל את ההגנה שלו כמו שצריך, ולהיות מרוכז, ולהיות חד. זה אחד הגורמים הכי משמעותיים לדעתי לשבירה של עצורים, ואחר כך לכמות עסקאות הטיעון המאוד גדולות. אנחנו יודעים את זה, למעלה מ-90% מהתיקים הפלילים במדינת ישראל נסגרים בעסקאות טיעון. אמרתי קודם שכסף לא יכול להיות תירוץ, יש על זה אין ספור אמירות של בית המשפט העליון, כסף הוא לא תירוץ לפגיעה בזכויות, ותמיד אומרים על זה, כן, הרי גנב גם גונב כי אין לו כסף. אז בסוף המדינה עוברת על החוק ועוברת על אתה יודע מה, עזוב, על המוסר, על האנושיות, על הצדק. אנחנו בסוף רוצים שיעשה צדק. מה שאני רוצה לבקש משניכם, כשרים חדשים בתפקידיהם, ועכשיו אני אומר, זה בטח לא הנושא הכי בוער על שולחנכם, והוא לא הכי אטרקטיבי, ואני לא יודע כמה מנדטים תקבלו עליו, אני ממש רוצה לבקש מכם. לי הייתה הצעת חוק שגיבשתי יחד עם הסנגוריה הציבורית, לפחות על שלבי המעצר, מעצר ימים ומעצרי תום הליכים. מדינת ישראל מובילה, וזה כמובן לחובתה, לא לזכותה, בכמויות המעצרים, לרבות מעצרי אישה, ויש לנו אצבע מאוד קלה על ההדק, גם במשטרה, גם בבתי המשפט, בערכות מעצר, כשזה מצטרף לתנאים המאוד קשים, להובלות המאוד לא אנושיות, פשוט לא אנושיות שמובילים את הצעירים אל בתי המשפט, לתנאים שבהם הם ממתינים בבתי המשפט, לחוסר התנאים שיש להם להיוועץ עם עורכי הדין שלהם סמוך למשפט, אני רואה בזה חור שחור גדול של מדינת ישראל, ואני חושב שאם תיכנסו לזה, איש איש בתחומו ובשיתוף פעולה ביניכם, תגלו הרבה מאוד דברים שאפשר לעשות. אז נכון. טוב, חברים, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מיד חוזרים. מחאת המכנסונים מגיעה עכשיו גם למליאת הכנסת, אנחנו רוצים לדון בעניין, ואיתנו קטי פיאצקי ממרץ בת ים. שלום קטי. היי, מעניינים. קטי, מה דעתך על הנושא? הנה, זה עכשיו מגיע למליאה, אנחנו ראינו את המחאה הגדולה רק לפני מספר ימים, ועכשיו דנים בדברים במליאת הכנסת. קודם כל, אני לא אוהבת את הביטוי מחאת המכנסונים. המחאה היא לא כדי ללבוש מכנסונים, אלא כדי, קודם כל, שתהיה אכיפה שוויונית. מה זה אכיפה שוויונית? אני במו עיניי ראיתי תלמידים שנכנסים עם מכנסיים הרבה מעל גובה הברך, בעוד לתלמידות מודדים, מסתכלים עליהן, בוחנים את אורך המכנסיים. רק עכשיו, ממש ממש ברגעים אלו, לפני כמה דקות הגיעה אליי תלונה על ילדה שמגיעה לגן, ובודקים אם יש לה מכנסיים קצרים מתחת לחצאית, כדי שחלילה לא יראו לה. רגע, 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 אני מבולבלת. זה לא בסדר לבדוק אם יש מכנסיים לילדה שמגיעה למערכת החינוך, אם זה גן, אם זה בית ספר? לא, ברור שאם יש מכנסיים. השאלה היא מה אנחנו מגדירות. אם ילדה בת 4 מגיעה עם סמלה לגן, ובודקים לה, אם יש לה מכנסיים מלמטה, אז יש פה בעיה, מה אנחנו מחליטים? אני חושבת ככה שהיה איזושהי מחאה מפתח תקווה על מורה שהלבישה תלמידה, אחרי זה גם התברר כאיזשהו, ככה ממה שהבנתי היה בדיקת פוליגרף על הדבר הזה, זה התברר כפייק ניוז, אז לפעמים אתם בעד לבדוק, לפעמים אתם, סליחה שאני אומרת אתם, בואי נדבר איתך. לא, מה זה לבדוק? תשמעי, לא יכול להיות שילדה בת 12, נערה, ילדה, או 13 מגיעה לבית הספר, כן. והמסר שאנחנו מעבירים זה, תסתירי את הירחיים שלך. כי את יודעת, אני שומעת הרבה את הטיעון, וואי, זה מרתיח אותי כל פעם, זה מדליק את הבנים. בואו נחנך את הבנים שלנו. רגע, רגע, בואו... רגע, אני, מה עם הטיעון של קוד לבוש בבית הספר? זה משהו ש... אין לי בעיה עם קוד לבוש. כן. אני חושבת לי, כשאני הייתי בתיכון, למדתי בבת ים, אני לא אסדיר לפני כמה שנים, כי אז תדעו מה הגיל שלי.
אבל כשאני למדתי לא היה קוד לבוש, ואנחנו ידענו להתלבש בצורה שמכבדת כל אחד את עצמו. רגע, אז אם את בעד קוד לבוש, אז מה הבעיה? על מה המחאה? לא, אני ככה. קודם כל אני בעד, אני חושבת שצריך לייצר שיח בין התלמידים לבין הנהלת בית הספר שהם לומדים בו, ולראות באמת שזה מתאים לכולם. זה דבר ראשון. מה זאת אומרת? רגע, אני חייבת להבין. מה זאת אומרת מתאים לכולם? יש נהלים בבית הספר, אני מכירה שבבית הספר, וגם בכל מערכת, בצבא וגם בעבודה, יש נהלים שנקבעים על ידי מקבלי ההחלטות, ויש עניין של משמעת, ואנחנו מקיימים את המשמעת הזו. אז אני אגיד לך מה ההבדל. קודם כל בצבא, אז, לשמחתנו, בתי הספר הם לא מסגרת צבאית. נכון. בינתיים, את יודעת. נכון. מקום עבודה, כשאומר לך שיש קוד לבוש, את יכולה להחליט אם את רוצה להיות במקום הזה או לא. כשאת נמצאת בבית ספר, את מחויבת להגיע לבית ספר. נכון. אין לך כל כך בחירה. נכון. עכשיו, צריך לייצר שיח, כי אם נערות בכל הארץ, זה לא במקומות שהם ספציפיים, באמת זה משהו שהוא קורה בהרבה מאוד ערים, אם תלמידות מגיעות ומרגישות מושפלות ומופלות, כי בנים מגיעים, את יודעת, הטיעון הזה של אל תבואו לבושים, כאילו אתם הולכים לים, זה אחלה, אבל כשבנים מגיעים עם מכנסיים, מכנסי ניילון עד אמצע הירך, זה בסדר. הבעיה היא... אני מסכימה איתך שקוד הלבוש צריך להיות רלוונטי לכולם. אודי איתי באולפן רוצה להפנות אלייך שאלה. אהלן. מה שמדהים באיזשהו מקום, תגידי לי, כשאני אדע, הרי איך זה יכול להיות? הרי כל פעם יש מחאה כזו או אחרת שכן מכנסונים, לא מכנסונים. אני זוכר שלפני שנה וחצי או שנתיים הייתה מחאה בתוך משכן הכנסת, סביב הנושא הזה, חצאיות קצרות מדי, ארוכות מדי, כל פעם נראה שיש מישהו שמנסה לעשות פה איזה סיבוב, ואני מזכיר לכם, זה שחברי פרלמנט, או חברות פרלמנט, זה לא משנה, לא יכולות לבוא בגופייה לפרלמנט הישראלי, דבר הזה לא יקום ולא יהיה, כי בכל זאת יש משהו שאמור להיות חד וברור, ומי ששינתה את זה בזמנו, זה הייתה יושב ראש הכנסת דליה איציק, שהיא לא חזה חלילה שמרנית, לא דתייה, לא יצאה מהבית המדרש, אלא מבינים שחייבים שיהיה קוד לבוש. אני יודע במקרה גם שלך, גם של בבת ים, זאת אומרת ראש העיר, צביקה ברוט, מבין את הסיטואציה הזאת יותר טוב מכולם, היה גם איזה שנתיים בכנסת, ובכל זאת לא יכול להיות שכל פעם יש איזה משהו כזה או אחר, שפעם מכנסונים, פעם חצאיות, פעם סקיני. צריכים קוד לבוש לכולם בצורה ברורה. בוא ניתן לה להתייחס. אתה יודע, חטיבת ביניים או בית ספר תיכון זה עדיין לא כנסת ישראל. משם זה מתחיל. קטי, אבל השאלה אם אנחנו רוצים לחנך את הילדים שלנו למשמעת, לקודים. כן, אבל לא לתת להם, אתה יודע, לפרוץ את כל הגבולות ולהגיד טוב שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אתה יודע, תוך כדי השיחה אני מקבלת הודעה מאשת חינוך שאומרת בגן, בודקים אם יש מכנסיים מתחת לחולצה, כי הילדים משחקים בחול ורוצים לשמור על היגיינה וכו' וכו'. לא, אז יש הבדל בין לבקש מההורים להסתב את תשומת ליבם לדבר הזה. אגב, זה קרה בגן של הבת שלי, שנתבקשנו ללבוש מכנסיים מתחת לחצאית בימים שהם משחקים בארגז חול, וזה בסדר, אנחנו כולנו דואגים לבריאות של הילדים שלנו ולנוחות שלהם. כן. אבל זה נכון שמערכת החינוך יש לתפקיד חינוכי, אבל זה לא בא רק בבתים של משמעת. זאת אומרת, יש כאן גם כמובן את זכות המחאה והמעורבות החברתית, ואת אומרים על הדור הזה שלא אכפת לו מכלום, ואז פתאום כשהדור הזה קם, ואכפת לו ממשהו, והוא צועק על משהו, אז מקטינים אותו ומבטלים אותו. אבל אני שוב אומרת, הרעיון הזה של משמעת ושל תקנון, ושל חוקים, ושל נורמות, לא משנה, לא צריך לבוא על חשבון זה שמחפצים נשים. טוב. הסיפור הזה מתחיל בהחפצה של נערות בנות 13, ומי שלא רואה את הקו הישיר בין זה לבין מקרה איה נאפה, שאולי הנערה הבריטית, לא בדיוק לבשה מכנסיים באורך שמתאים לקוד הלבוש של התיכון שהבנים למדו בו, אז מותרת לכל. קטי, נשאר חלוקות בעניין הזה. אני חושבת שפמיניזם זה דבר הרבה יותר רחב ולא מתרכז בדיון הזה, אבל נשאר חלוקות. קטי פיאצקי, חברת מרץ בבת ים, תודה רבה. ביי, ערב טוב עליי. ולנושא הבא, דברים שאמר היום חבר הכנסת יאיר לפיד. מאז הוקמה הממשלה הזו, מתפתח ז'אנר מעניין בתוכה, של אנשים שיושבים בממשלה, אבל הם מאוד מאוד עצובים על ההתנהלות שלה. זה מדחדך אותם. השר שמולי, למשל, אמר השבוע, זו לא ממשלת החלומות שלי, קיצוץ התקנים במשרדי הרווחה והבריאות בתקופה הזו, זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. מעולה. מה אתה הולך לעשות בנידון? אתה לא משקיף,
אתה לא צופה באירוע, אתה שר בממשלה. אם משהו לא מתקבל על דעתך, יכולת למשל, אני יודע שזו תהיה הצעה פרועה, להצביע נגד. אבל השר הצביע בעד הקיצוץ שבעיניו הוא בלתי מקבל על הדעת. אני כבר מעדיף את הליכודניקים, לפחות אצלם, what you see is what you get. איתן גינצבורג אמר, אני לא אוהב את המינוי של שני מנכלים אצל השר אלקין. אוקיי, מה אתה הולך לעשות בעניין? אתה חבר קואליציה? אין ספק שאם זה לא מוצא חן בעיניך, יש לך כלים. ספר לנו מה אתה הולך לעשות לעניין. אמר אמיר פרץ, השר אמיר פרץ, אני הייתי מעדיף, אמר את זה בשבתו כשר הכלכלה, שתוקם ממשלה קטנה יותר בלי משרדים חדשים. סוף ציטוט. הוא אחד השרים בממשלה הלא קטנה הזו. יש 36 שרים ו-16 סגני שרים בקואליציה המשונה הזו, ואמיר פרץ הוא אחד השרים. מה זאת אומרת? הייתי מעדיף שתקום ממשלה קטנה יותר. מישהו הכריח אותך לשבת בה? מישהו הכריח אותך להצביע בעדה? איך הגעת לזה שאתה יושב שם ומתלונן על גודל הממשלה? אמר, היום, שר הביטחון בני גנץ, כשדיברו על המכוניות שלו, אני הייתי, ככל שזה היה תלוי בי, הייתי עולה כל יום למשרד עם רכב אחד. יש לי חדשות בשבילך, זה תלוי בך. אתה בא, אתה נכנס לחדר, אתה אומר, שלום, אני לא צריך שתי מכוניות אאודי 8, מספיקה לי מכונית אחת מהכנסת, וככה זה קורה. למה? כי אתה אחראי על מערכת הביטחון, ואתה שר בממשלה, ומה שאתה אומר, זה התקנות. מה זאת אומרת זה לא תלוי בך? במי אתה חושב שזה תלוי? מה זאת אומרת זה לא תלוי בך שיבנו מעון חילופי או ישפצו ב-7 מיליון שקלים את המעון שלך? רק בך זה תלוי. אתה לא רוצה, זה לא יקרה. כבר 3 שבועות הם עולים ומתראיינים ומספרים לנו שזה לא נוח להם וזה לא ממשלת החלומות שלהם, והם היו מעדיפים ממשלה קטנה. ומדובר באילוץ ששובר את ליבם מבפנים, בעודם כמובן מסדרים במשרד החדש את הבובות הקטנות שהם הביאו מהבית כדי שהם יעמדו מאחוריהם בזמן שהם מתראיינים. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד טוב באמת שהממשלה הזאת עשתה. כי בכל זאת דבר טוב אחד הם עשו. הם פתחו את בריכות השחייה כדי שיהיה להם הרבה יותר קל לעשות הכל מהמקפצה. תודה רבה. יושב ראש האופוזיציה. מחולל הססמאות המוביל בישראל. קודם, תראה. הוא עדיין בקמפיין נראה. אודי, אתה לא מעריך. חבר הכנסת יאיר לפיד נמצא במליאה. האמת שנכון. כמות השוק. רק על זה הדיון הזה צריך להגיד. אני חושב שזה מדהים. האמת ש... נשארתי בלי מילים, אולי נדבר מחולל הססמאות שיעזור לי. האמת שזה מדהים, הבן אדם שכל הזמן, הוא כנראה עדיין חושב שהוא עדיין מגיש את התוכנית שלו בטוקשו או בטור בידיעות האחרונות. אתה יושב ראש אופוזיציה, הוא קיבל היום, כמו שהחוק מחייב, או לא משנה, הוא קיבל היום ישיבת עדכון מראש הממשלה, וכנראה שיאיר לפיד ממשיך במקום הזה שכל הזמן אכלו לי, שתו לי, תגיד, איך נראית ישיבת עדכון עם ראש הממשלה, שאגב מחויבת, ראש הממשלה צריך להתקן לשם ראש האופוזיציה. הוא אחד משיבת סמלי השלטון. נכון. איך נראית ישיבה כזאת? זה, אתה יודע, זה המון דם רע זרם שם. נראה שאת יודעת באיזשהו מקום, כנראה שיאיר לפיד מגיע, שותה את הכוס קפה שלו ויוצא החוצה. אלא אם כן, הוא אכל, הרי הוא כנראה עוד לא קלט שהוא עדיין לא שר האוצר, הוא כנראה עדיין נשאר שם בחברות האיש שם מ-2013, ובכלל הסיטואציה הזאת הזויה לחלוטין. הוא דיבר על פתיחת בריכות השחייה, אני חושבת שהטענה שלו זה שלא פתחו את נדבג, טוב, יאללה. לא, אני... אבל בוא נתייחס לעניין, בוא נתייחס לעניין. על הבריכות שחייה? לא, בוא נתייחס לעניין, טוען חבר הכנסת יאיר לפיד על הבזבוז של הממשלה. ומה היה עדיף? נכון, אף אחד לא אוהב את זה שיש 36 שרים. אף אחד לא אוהב את זה, וזה נכון, אבל מה היה עדיף לשפוך עוד 2 מיליארד שקל על בחירות? בני גנץ צריך לבוא ולהגיד לו מילה טובה, וכנראה באיזשהו מקום, הוא הבין, אמר, כנראה שדי. יאיר לפיד לא הבין את זה, לא הסכין להבין את הסיטואציה הזאת, שבאיזשהו מקום לא צריך ללכת כל הזמן עם אנטי ביבי. רוצים ממשלת אחדות, כנראה הוא רוצה ממשלת אחדות, כנראה מאוד נוח לו שם בין טיבי לליברמן. לא, זה היה עם כל החיבור הזה לליברמן, הרי יש שם ברית. ומה לעשות? הוא קיבל כרטיס צהוב, יופי, יכול להיות שיש לו הבטחה היום, יושב ראש האופוזיציה, תפקיד מאוד חשוב, יכול להיות שעכשיו נראה אותו יותר במליאה, אז בכלל הרווחנו, הרי הוא נבחר ציבור, את ואני משלמנו את המשכורת. אודי טן, יועץ תקשורת ומנהל משברים, תודה רבה שהיית איתי היום, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, מיד נמשיך.
חזרנו, מצטרפת אלינו דינה דיין. שלום יקירתי. מה העניינים? השתבח הבורא. תגידי, היה לנו שיח קודם על מה שנקרא מחאת המכנסונים. טוב, אני אגיד חוזר, מה אני חושבת. חוזר, כי זה חוזר למליאה ויהיה עכשיו דיון ו... זה לא יאמן איך הכל נהיה כל כך פוליטי. יש במדינת ישראל בתי ספר, יש להם חוקים. כן. אתה הולך לבית ספר, יש תלבושת אחידה, תלבש אותה. זה מאוד פשוט, למה כל דבר נהיה כזה דרמטי, ופמיניזם ושוביניזם? זה פמיניזם? בעיניי הסיפור בכלל של... הגובה של המכנסיים זה בדיוק אנטי-פמיניזם, כי זה החפצה נשית, לוקחים את גוף האישה והופכים אותו לאיזה משהו כל כך חיצוני. תמיד אני אומרת, פעם נלחמו שיהיו תצוגות אופנה, תחרות מלכת היופי, היום אומרים, לא, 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 זה שוביניזם, והם מחזירים את זה אחורה. אבל זה בדיוק הפוך על הפוך הדברים האלה, בסופו של דבר. עכשיו, אני כן אגיד שאני לא תומכת, נגיד, בצד התשרמות או צליחה על המילה, אבל באמת היכולת של נשים ללכת, הלכתי איתם בבאר שבע, זה לא קל. אני חושבת שפמיניזם לא יכול להתרכז באורך המכנסיים. בדיוק, אבל שם יש לך משהו שהוא עמוק, שהוא באמת מדבר על נשים שנפגעו, וכאן זה גובה... ואת רואה גם את ההתלבשות על שטויות, ואיך כל המדינה נדלקת סביב כזו שטות. אגב, עוצמה שלא משנה מה, את יודעת, אפשר גם להתייחס לשר אמיר אוחנה, שהוא מזרחי והוא נמצא בתפקיד מאוד משפיע, עוצמה לא צריכה כל פעם להצביע ולהגיד, אני אישה, אני אישה, אני אישה. בדיוק, בדיוק. שחררו רגע. שחררו. טוב, אנחנו עוברים לראות דברים שאמר היום אנדרי קוזינוב ממפלגת יש עתיד תלם, קצת דברים חברתיים, בוא נראה דברים שהוא אמר. מסקר האחרון של המס שפורסם ב-26 למאי האחרון עולה כי 45% כמעט, 2.5 מיליון ישראלים דיווחו כי בעקבות משבר הקורונה החמיר מצבם הכלכלי שלהם ושל משפחתם. כ-780,000 איש מדווחים כי הם או אחד מבני ביתם צמצמו את כמות האוכל והארוחות שהם אוכלים במהלך השבוע. למה? כי אין להם מספיק כסף. בפועל זה אומר שאחד מכל 10 ישראלים אוכל פחות, פשוט כי ידו אינה משגת. אינה משגת לרכוש מזון, כן. הדיון הקודם היה יותר... אני מבין שהנושא מעורר עניין, אבל חשוב גם לשמוע אותו. אני מאוד מקרקן, שעמוד בזמנים. 55% כמעט חושבים שמצבם הכלכלי לא השתנה ב-12 החודשים האחרונים, ו-18% צופים שמצבם הכלכלי אף יורע עוד יותר בשנה הקרובה. רק כ-39% מהאוכלוסייה נותנים אמון רב בממשלה בהתמודדות עם המשבר, וכ-30% נוספים נותנים אמון במידה מסוימת. עכשיו, במהלך החודשים הקשים של התפרצות המגיפה, טענו גורמים בכירים בממשלה כי היציאה מהסגר תלווה בבדיקות מסיביות, בכמות בדיקות מסיביות כדי לאתר את מוקדי ההתפרצות החדשים. טוב, זה אנדרי קוזינוב, חבר כנסת לא כל כך מוכר. לא מוכר, אבל... אבל אומר דברים חשובים, צריך להגיד חבר כנסת חדש. אבל בואי נדבר על הדבר הזה. באמת אחד מכל 10 ישראלים אוכל פחות... מי שלא חווה את הסיפור הזה של עוני ורעב, לא יכול להבין את המשמעות של זה. כי את יודעת, אנשים יש להם איזה כרטיס אשראי בתיק, הם לא חושבים עליו אפילו, הם פשוט שולפים אותו. ולפעמים שמעתי תגובות שאומרים לי, מה הבעיה, שיכנס לסופר, יקנה, ישלם, כאילו, מה זה אין אוכל? כאילו, בכלל חוסר הבנה לגבי המצב הזה. עכשיו אני אגיד, כשנכנסנו למשבר הקורונה, היו הרבה משפחות שהיו במצוקה, אבל באמת, אתה יודעת, אנשים שורדים, ותמיד, תמיד סביב הסיפור הזה של באמת הביטחון התזונתי, להגיע לפחות למינימום שילדים לא יצטרכו ללכת לישון בלילה רעבים, הסיטואציה הזאת הייתה קיימת גם לפני הקורונה. היום, אני מרגישה שאנחנו בתוך הר געש בסיפור הזה. אני לא חיה בתל אביב, אני חיה בדרום, אני נעה על הציר שבין מצפה... אומרת, אנחנו בבועה מנותקת. אני לא אומרת שזה בועה מנותקת, אני רק אומרת שהמצב בשכונות, בעיירות הפיתוח, הוא מצב מורכב וקשה, וההתמודדות היא התמודדות יומיומית לא פשוטה, ואני כרגע לא רואה את משרדי הממשלה יותר מדי. התחושה שלי בסיפור הזה זה שיש איזשהו סוג של התנהלות, שנאמר, הסמכויות קצת מפוזרות, אני חושבת שבנימין נתניהו, ראש הממשלה, צריך להתעורר רגע סביב הסיפור של איחוד
כל הגופים שמתעסקים עם הדברים הזה, עם הסיפור הזה של ביטחון תזונתי, ולפחות את הסיפור של מזון, ושאנשים ידעו... כל אחד מושך, כל משרד מושך, כן, ויש גם הרבה עמותות, אני בכלל נגד עמותות, יש הרבה עמותות שמתעסקות עם זה, לפעמים משרד הרווחה זורק את זה לעמותה כזאת, אחר כך זורק את זה, ויש איזה עמותת לקט שהיום דיברה שבאמת מצד שני, אנחנו זורקים הרבה יותר מזון, זאת אומרת, יש פה גם גידול בפערים, מי שיש לו ולא פותר ולא יצא לחלט, פתאום נפתח פער יותר גדול בין מיליון ישראלים. אבל תראי, דינה, יש, אנחנו רואים מדי פעם את הכותרות הגדולות בתקשורת, אחד מכל שלושה ילדים רעב וכו'. לפעמים זה נראה לי קצת מוגזם, זה נראה לי כמו איזה קמפיין תקשורתי. מצד אחד אנחנו רואים את הכותרות הללו, ומצד אחד אנחנו רואים שעם ישראל גודשת נדבק בימים שאין קורונה, גודשת רואים... בתי הקפה, נכון, גודשת נכון. חנויות האלקטרוניקה. אז תלוי מאיפה רואים, תלוי מאיפה מסתכלים על זה. עכשיו, אני לא רוצה להיכנס לוויכוח, כי הליברטיאני מול הקפיטליסטי, הליברלי מול הקפיטליסטי, כי אני חושבת שכרגע במצב הנוכחי אין לו מקום, כי אני בטוחה שכולם מסכימים שיש נקודה שהממשלה צריכה להתערב בה. כן. עכשיו, זה נכון, יש בישראל הרבה אנשים מאוד עשירים, זה ברור, ברוך השם, וגם הרבה אנשים התעשרו מאוד, וזה נהדר, זה לא דבר רע. אבל מצד שני יש גם הרבה מאוד אנשים עניים. עכשיו, אני חושבת שמזון זה איזה קו אדום. בעיניי לחיות במדינה יהודית, וזה משהו שאני עוסקת בו ביום יום, לחיות במדינה יהודית שאנשים צריכים לקבל שבת בלי יכולת לרכוש מזון, בעיניי זה קו אדום. את מתקלת בזה? כל הזמן. כל הזמן? כל הזמן. כל הזמן. ומה? אני עוסקת בזה כל הזמן. ומה את מרגישה בעקבות הקורונה? אני מרגישה שיש החמרה, אני מרגישה שהמקומות שהייתי מעורבת בהם הפכו להיות יותר לחוצים, שאנשים צריכים הרבה יותר עזרה. ואני מרגישה גם שהממשלה לא נמצא, היא לא הייתה שם כל כך לפני כן, היא הייתה בקושי, כי היא באמת עם תפיסות מאוד כלכלת שוק, כן, ואני מחלחל, אבל כרגע היא חייבת להיכנס לזה. ואם מישהו שומע אותנו במשרד ראש הממשלה, אמן ואמן, אני מציעה רגע לעשות איזה שולחן כזה, ולשים את כל הגורמים מסביב, ולהגיד, כרגע עד סוף 2020, אנחנו צריכים להגיע למצב שאנשים לא מגיעים למצב שאין להם כסף לקנות אוכל. הדברים ברורים, אנחנו עוברים למליאת הכנסת לשמוע את דבריו של השר אמיר אוחנה. האכיפה העירוניים ברשויות המקומיות ושביעות הרצון מפעילותם, אנו מתבקשים להאריך את תוקף הוראת השעה לתקופה נוספת. הממשלה אישרה בהחלטתה להאריך את הוראת השעה בשנה וחצי נוספות עד לסוף 2021. לאור האמור, אבקשכם לאשר את החוק המוצע בקריאה ראשונה ולהניחו על שולחן ועדת הפנים והגנת הסביבה של הכנסת לשם הכנתו לקריאה השנייה והשלישית. תודה. תודה רבה לשר לביטחון פנים, ואנחנו עוברים לדיון בהצעת החוק. נתחיל ברשימת הדוברים. חברים, דיון, לאט לאט, מאיפה את רצה, אליזה? חבר הכנסת... באמת. מה את אומרת על מיקי? אני מתה, אני מאוד... חבר הכנסת מיקי זוהר. חבר הכנסת מיקי זוהר, אני רק רוצה שתביני, כי לפעמים זה לא ימין ושמאל, אבל זה חבר כנסת שהלב שלו במקום, ברמות שחבל על הזמן. היו הרבה מאבקים שעשינו בשנים האחרונות בכנסת, כשאת עשינו לפעמים הנגיעה עם אבי דאבוש, ואנשים ממרץ, והאיש הזה, והוא ביצועיסט, זה לא פרייר. אני רוצה לספר לך עליו משהו קטן על מחאת הנכים. אף אחד לא שומע. אף אחד לא שומע. זה רק אנחנו פה. מיקי זוהר קיבל אותנו לפני 3 שנים, עלינו לכנסת עם ויקי כנפו, התנענו את מחאת הנכים לפני שהם קיבלו את ההגדלה של הקצבאות. האיש הזה קיבל אותנו בכנסת, והושיב אותנו, הייתה לו אז איזה ועדה, לא זוכרת צדק, לא זוכרת משהו כזה. והוא היה חבר כנסת לא ותיק. הושיב אותנו והביא מתווה, והלך איתו לאוצר, ואומרת לך שבזכותו, הרבה בזכותו, הנכים קיבלו את העלאה, את הפעימה הראשונה שלהם. וצריך לדעת את זה, הוא לא בן אדם שיוצא ואומר את זה, אז אני מרשה לעצמי להגיד את זה. וישבנו סביב השולחן, מי היה שם? היה שם אילן גילון ממרץ, היה שם אבי דאבוש ממרץ, אני... הבן אדם פשוט, אין, הנושא עצמו, והנה את רואה, אדם שגדל בקריית גת, מבין על מה אנחנו מדברים. וחבר הכנסת מיקי זוהר, כשהגיע לכנסת, ניסו להרער על תעודת עורך דין שיש. ברור, כי הנה תראי שוב, אנחנו מגיעות שוב לאותו סיפור, כי קל מאוד לזלזל בו, ולהציג אותו כטיפש, שזה בכלל בדיחה, כי מי שיושב עם הבן אדם הזה דקה וחצי מבין כמה הוא חד קטר, אז להציג אותו כטיפש ונלעג, כמו שמציגים לדוגמה גם את דוד אמסלם, אותו סיפור כל הזמן.
טוב, נעבור לדברים שאומר חבר הכנסת משה אבוטבול משס על קשישים שהתגלו לאחרונה בהזנחה נוראית. בוא נראה, בוא נשמע את הדברים. אני באמת ביקשתי לעלות כהצעה לסדר לאחר נתונים קשים בתחום הזה של הקשישים שנמצאו בביתם במצב של ריקבון. אז ראשית, קודם כל הצו היהודי שלנו מדבר על החובה הגדולה ביותר שיש לשמור ולכבד את הקשישים והגלמודים. זה דוד המלך אומר, אל תשליחני מלפניך, ככלות כוחי, אל תעזבני. כלומר, הנקודה הזאת זה לא רק לכבד את המבוגר ואת הקשיש בחיים, אלא גם כן לאחר מותו. לאחרונה נמצאו מתים במצב של ריקבון בביתם, אחר כמה ימים מדובר בקשישים, ערירים, גלמודים, ללא רוח חיים. זה פשוט היום ונורא. אסור להניח לקרוא לדבר כזה אצלנו במדינה. מנתונים שהשגתי גם כן בין היתר מהארגון זקה, בראשותו של הרב יהודה משי זהב, שעושים עבודה נפלאה בנושא הזה. אז אחד מהנתונים אומרים שב-2019 טיפלו בזקה בלבד ב-130 מקרים כאלה קשים, וכבר במחצית הראשונה של 2020 מדובר ב-65 מקרים כאלה, כאשר בשנה קודמת היה פחות מקרים, היה רק ב-44 מקרים כאלה. אז מדובר פה במצבים שנפטרים במצב של ריקבון לא עלינו. זה מכלל רחבי הארץ, מדובר גם כן מבאר שבע, ירושלים, פתח תקווה, מהרבה ערים שמוצאים את אותם גופות מוטלים בביתם ללא רוח חיים. מזעזע, בבאר שבע לבד היו 4 גופות בשבוע אחד. ומדובר גם, בעיקר גם כן, בניצולי, ניצולות שואה. כרגיל, מדובר פה בגיל מבוגר שמחליקים ונופלים מועדים, ואין אף אחד שמודע לכך. אף אחד לא שומע את הזעקות שלהם. דובר גם כן שאפילו השכנים לא מצליחים לשמוע, אולי הם נמצאים בטרנסים של מוזיקה שלא מאפשרת להם לשמוע מה קורה בבית של השכן. ורק הריח הנורא של אותם גופות, לאחר שהסריחו אותם גופות, אז השכנים מתעוררים להתקשר, להזמין את המשטרה או את מכבי האש, לפרוץ לדירות ולראות, אבל זה כבר אז מאוחר וכל מדי לראות את זה כאשר הגופות מאבדות כל צלם אנוש. לכן חייבים להעלות את המודעות בנושא. טוב, אז באמת הוא מתייחס ל-11 קשישים שהתגלו לאחרונה במצב של ריקבון. צריך להגיד, ביום ראשון הקרוב אנחנו נערוך כאן משדר מיוחד על כל מצב הקשישים, הדור השלישי בישראל, החל מהשעה 15:00. יהיה לנו יום שידורים מיוחד בעניין הזה, נושא באמת שחשוב לכולם, לכולנו יש למי לדאוג בבית, סבא, סבתא, דודים, הורים. מה את אומרת על הדברים האלה? אני אתן עוד נתון, אני כמעט אדייק אותו שלא יהרגו אותי, אבל כ-30 קשישים בשנתיים האחרונות באזור באר שבע, שנמצאו במצב של ריקבון מתקדם. ריקבון, צריך להגיד, תשלימי. זה אומר שאדם נפטר, ולוקח מספר ימים, לפעמים שבוע, אפילו לפעמים שבועיים ויותר, לאתר אותו. כלומר, מה, לא הרמנו טלפון? אף אחד לא הרים טלפון לאדם הזה במשך שבועיים, כי בדרך כלל מוצאים אותם אחרי שהריח מגיע לשכנים. זה אומר שזה באמת ריקבון מתקדם. זה אומר שאף אחד לא דפק בדלת, אף אחד לא בדק מה קורה. וזה לפעמים מקרים של נפילה במקלחת, ושהם פשוט לא מצליחים לקום, או דברים, פשוט דברים נוראים, שאני, עוד פעם, הוא באמת מדבר על המקום היהודי, ועל המקום שלנו כיהודים, כלפי הקשישים שלנו, כלפי החלשים. לפעמים אפילו ניצולי שואה. בטח, בטח, זה הרבה פעמים מדובר על ניצולי שואה, הרבה פעמים חלק מהם באמת יוצא ברית המועצות, אבל זה פשוט עניין של באמת, בסופו של דבר זה המשפחות, אבל גם צריכה להיות פה איזושהי אחריות מוניציפלית, כי אמורים בסופו של דבר להיות תקציבים לדבר הזה, וזה לא רק שכנים טובים, והאנשים האלה צריכים להיות רשומים איפשהו, וצריכה להיות איזושהי עובדת סוציאלית שפעם בכמה זמן יודעת להרים טלפון ולבדוק שהכל בסדר. זה צריך להדליק איפשהו איזושהי נורה אדומה. אני חושבת שזה זה מזעזע, וזה צריך באמת איכשהו לעורר אותנו. אנחנו רק שומעים את זה, וזה לא,
תראה, אני, לא אני כן חושבת שאיציק שמולי שנכנס עכשיו באמת לתפקיד. השר איציק שמולי, נכון, וגם השרה מירב כהן, גם... נכון, גם... אני אומרת חדשה, היא כבר שנה בגלל הבחירות, נכון, אבל נציגת כחול שהוא... לבן שעשתה עבודת קודש בעניין הזה. נכון, צריך, אני מקווה באמת שבפעולה בין שניהם אנחנו נצליח לראות איזשהו שינוי בהתייחסות לקשישים בישראל. טוב, חבר הכנסת מיקי לוי בדברים עכשיו במליאה, ברגע זה נעבור אליו. בין עירייה לבין משטרה, איכות חיים מה שנקרא. ובסדר, יכול להיות שטענות המשטרה באמת צודקות, ידיה עמוסות ומלאות עבודה ממלחמה בטרור, מאבק כנגד פשיעה כלכלית, פלילית ומה לא, וסדר ציבורי. באמת, משטרה קטנה עם בעיות גדולות של מדינה. והיה ראוי שיבואו ויגידו סטופ, בוחנים את זה. כשדנו בזה בוועדה, הנציגה ממשרדך באה ואמרה, מדובר רק בהוראות, לא בכסף. הכסף שהעיריות גובות הוא כסף גדול. ואני לא טוען עכשיו אם הוא ראוי או לא ראוי, ראוי שזה ייבדק. אני בא להציג את טענתם, סתם בני הוא תושב תל אביב, מה הוא מקבל עבור זה? אמרתי לו, שמע, עושים סיבוב מסביב לגני הילדים, גם אני מנסה. אבל בעלי העסקים בתל אביב, יש להם טענות קשות מאוד. סתם אני נותן דוגמה את תל אביב. היה ראוי שזה ייבדק, עכשיו יש לקונה בחוק. נאמר והחוק הזה לא יעבור, לא יעבור, תיאורטית, החוק של גביית המס אינו חופף לחוק הזה. הוא תקף לעוד שנה וחצי. זה אומר, אומרת גם היועץ המשפטית, וואלה, אתה צודק, יש כאן לקונה משפטית. העיריות יכולות להמשיך ולגבות את דמי השמירה האלה, השירות הזה, אפילו שלא ניתן סמכויות לפקח שוטר שיושבים באותה ניידת. עכשיו, נכון, אתה בא ומבקש לשנה או לשנה וחצי, אז אני אומר, בסדר, אולי סוף סוף זה יהיה מקביל. אבל מן הראוי היה, ואני אגיד את זה גם בוועדה, ואני אתנה את ההצבעה שלי ושל חבריי בכך, שתבוא ותגיד, אני קובע דיון עם כל העניינים, עם השלטון המקומי, עם משטרת ישראל, עם... הנה, אני מסיים. יש לי 11 שניות, אני יכול להפוך מדינה. נכון. אם היית רואה מה עשו ב-11 שניות. עם כל אלה, לקיים דיון ענייני, שתבוא ותגיד, חברים, עשינו דיון, ועדה רצינית הגישה לי את המסקנות שלה, אלה המסקנות, אני קובע שאני מפסיק, או אני קובע שאני ממשיך עם הנושא הזה. אז יש לי בקשה עליך, לפחות את זה תעשה. טוב, אלה הדברים בעניין מה שקורה עכשיו ברשויות המקומיות. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים. הנושא הבא, נראה דברים שאמר היום השר אמיר אוחנה בנוגע לירי של הנער עם המוגבלות בירושלים. מדובר באדם מסכן, ללא ספק, משפחה מסכנה. גם האירוע הזה נחקר, אז אני לא חורץ דין, אבל אני חושב שאפשר להגיד בביטחון שמגיע למשפחה הזאת חיבוק. אני שלחתי את זה פומבית, אני שולח את זה גם כאן, וצריך, ואנחנו מתכוונים במשטרת ישראל, הנה אני עונה לך במישרין, לבדוק את אופן הטיפול בבעלי מוגבלויות, הזיהוי של בעלי מוגבלויות, האבחון, אם אפשר בשטח כמובן, אי אפשר לעשות הרבה בשטח, אבל אולי יש ניואנסים, אולי יש דברים שאפשר להבין, ובכך למנוע הישנות של מקרים מהסוג הזה, יש לזה מקום, אני אומר לכם, זה יעשה במשטרה. מצטרפת אלינו נועה לוי, הוועד הציבורי נגד עינויים בישראל, שלום. דעתך בעניין הזה, התייחסותך, קודם כל, אולי עמדתכם בעניין. אנחנו מייצגים בארבע וחצי שנים האחרונות אנשים שנפגעים מאלימות משטרתית בתלונות שלהם למחש, בכמות מאוד גדולה, הצגתי כ-150 איש בשנים האחרונות. והמבט הזה, המבט הרחב, מאפשר לי לראות דפוסים חוזרים שהופכים את הסיפור של יעד חלק להיות סיפור לא כזה יוצא דופן. מה הכוונה?
אז לצערי אנחנו רואים באופן חוזר על עצמו, שהאלימות המשטרתית פוגעת קודם כל באוכלוסיות וקבוצות שגם ככה הן קבוצות שזכות ליחס גזעני או לאפליה באופן כללי בחברה. כמו למשל, זאת אומרת, הוא שייך לשתי קבוצות שונות כאלה. קודם כל הוא ערבי, ובית הוא בעל מוגבלות. אני יכולה לספר לך שבפרויקט שלי, כמות הערבים וכמות בעלי המוגבלויות גדולה מאוד. אנשים שהם או כאלה שהרבה מהחברה רואים מראש כפושעים, כמסוכנים, מן הסתם חוטפים הרבה יותר אש. ומצד שני, אנשים בעלי מוגבלויות. לא, אבל אנחנו לא רוצים אנחנו לא רוצים להתעלם. אני שמה בצד רגע את בעלי המוגבלויות, שזה באמת, השר אמיר אוחנה אמר שצריך להנחות את השוטרים, גם שיזהו את הדברים, ואני איתו בעניין הזה, אני שמה את זה רגע בצד, וזה אכן נושא חשוב וכאוב. יכול להיות שבעניין של זיהוי ערבים, אנחנו גם חייבים להתייחס למצב הביטחוני, אי אפשר להתעלם ממנו? אני חושבת שמי שרוצה להשתמש בטיעון הביטחוני, תמיד יכול להשתמש בו. הוא טיעון חשוב. רגע, משתמשים בו גם למול, תשימי לב שגם כשאזרחים אתיופיים, יוצאי אתיופיה, מותקפים, אז פתאום נזכרים בסכנה ובאיום ובכך ש... רגע, אני לא יכולה להשוות... תראי, כשאני מדברת על האיום הביטחוני, אני מדברת כמובן על איומי הטרור. אני לא יכולה להשוות כרגע בין יוצאי עדה אתיופית לבין מי שיכול להיות מזוהה כמי שבא לפגע בכוחות הביטחון. אני חושבת שאין ספק, וכולנו מסכימים, שיש צורך בפעולות של מנגנון האכיפה להגן על הביטחון. אני יכולה לבחור את התלונות שלי למחש. אני לא עורכים פרטי, אני עובדת בשביל ארגון, ועד הגדינויים. אנחנו בוחרים בתלונות שאנחנו יכולים לעמוד מאחוריהן בלב שלם. ואני יכולה לומר לך שאנשים שנראים כערבים, אגב, לפעמים הם ערבים, לפעמים לא, לפעמים הם פשוט מזרחים. כן. חוטפים מכות משוטרים באופן יוצא דופן, ושצעיר אוטיסט, שהוא לא ערבי, שהיה בורח משוטר, היה סופג גם הוא אלימות מהשוטרים, כן. שהיא אלימות שקשה לקבל אותה, אבל רק בגלל שיד אלחלק הוא ערבי, הסיפור הזה נגמר. אגב, ראינו גם את הנער, נכון. ראינו גם את הנער עם המוגבלות החרדי שחטף אלימות וגם משטרתית. וגם לא מזמן נרצח בחור שלוקה בנפשו, נרצח בדם קר, מול אמו, ארבעה כדורים גם בידי שוטר. זה לא מדויק להגיד את זה, רונית. נרצח בידי שוטר בארץ, בינתיים יש... במודיעין, בעיר מודיעין. אם בודקים את היחס של כמה נהרגים מאש משטרתית, כן. לעומת, בוא נשים בצד רגע מותקפים, הרוגים, אז הסטטיסטיקה היא חד משמעית, מאוד מאוד קיצונית, בוא נגיד שהאחוז של הערבים מבין האנשים שנהרגו מאש משטרתית ב-20 שנה האחרונות, קרוב יותר ל-90% מאשר ל-20%, שזה האחוז שלהם האוכלוסייה. יכול להיות. אז צריך לשים את זה בפרופורציה. עכשיו, כלפי בעלי מוגבלויות, אני שמחה שאתן שמות את הדגש על הנקודה הזאת, כי זאת נקודה שחייבים לדבר עליה. מגיעים אליי המוני מתלוננים. אבל תראי, נועה, אני אגיד לך מה, קשה לי קצת עם השיחה הזאת, כי גם אנחנו רואים אלימות בחברה החרדית, אלימות נגד, אלימות שוטרים בחברה החרדית, וגם, ואת יודעת, ואת מציינת, אתמול עמדה במליאת הכנסת, אחת מחברות הכנסת מהרשימה המשותפת, והיא דיברה על ירי היא דיברה, האמת, גם על היהודים וגם על הערבים בישראל, ירי בזה, והשמות שהיא נתנה שם, אחרי זה התברר שמדובר בעבריינים, אנשים שירו, למשל, היה שם סיפור על מישהו שירה בנשק, ולאחר מכן הוא פצע שוטר, והשוטר הגן על עצמו וירה בו. כלומר, יש לי תחושה שקצת משחקים בנתונים, וצריך להגיד, אלימות בחברה הערבית היא הרבה יותר גבוהה. אז אני חושבת שצריך, לפני שאת אומרת שמשחקים עם הנתונים, את דווקא במקרה הפעם מדברת עם מישהי שיושבת על הנתונים. כן. אני זאת ששאלה את הבקשות חופש מידע, זה התפקיד שלי כעורך הדין, שיהיו לי נתונים, כן. שהם בהחלט נתונים אמיתיים. בוודאי שיש מקרים גם של פושעים
שמתעניינים על אלימות משטרתית, אולי גם של אנשים שמעורבים בכל מיני פעילויות. אני יכולה להגיד לך, כל 150 איש שאני מייצגת, אין אפל. כל אחד אנשים שגם משטרה, שהתיק, זאת אומרת, שמה שהם נעצרו עליו, או מה שהמשטרה פנתה אליהם עליו, לא היה כל כך חשוב, כי בתוך המשטרים רבים, מדובר באנשים, שגם המשטרה לא מאשימה אותם. נועה, אני, סליחה, נועה, סליחה שאני... לא, פשוט לא שומעים אותך טוב, וחבל לי ש... אז אולי משפט אחד, ואני פרד. תני לי בבקשה להשלים את הנקודה. אני חושבת שהניסיון לסובב את הסיפור, להיות סיפור של ערבים מסוכנים, הוא סיפור שמתעלם מהמצב של המשטרה שלנו כרגע. כל עזרה וכנדה שהמשטרה בה מפעילה יותר מדי כוח, ואין מספיק פיקוח. טוב. ואני מייצגת חרדים באופן יומיומי, רק בשבוע שעבר, תיק שהבאתי לבגץ, בשם מפגין, לא מפגין, אזרח חרדי, שספלו שריקה שיד הפגנה, שרישו תוקו עם אחרי חרדי, וחשבו שהוא מפגין, ולכן תקפו אותו. תודה. ולשמחתי, המדינה קיבלה את דעתי, ופתחה בתיק פלילי כנגד השוטרים. נועה לוי, הדברים ברורים, פשוט אנחנו קצת מתקשים בקליטה. נועה לוי, הוועד הציבורי נגד עינויים בישראל, תודה. תודה רבה. אני חושבת שהפספוס שלה, זה לא פספוס, בסדר, כנראה שבאמת... אני רוצה להגיד לפני זה משהו על הנתונים של המשטרה. בדיוק, כי בשם ה-PC, לפעמים המשטרה לא נותנת הנתונים, נתקלנו בזה גם עם העניין של דרום תל אביב, והפשיעה שם של העובדים הזרים, מסננים, לא משנה מה. יש למשטרה תמיד אג'נדה בנתונים, בואי נגיד את זה על השולחן. זה מאוד חשוב לציין את זה. צריך להגיד את זה. כי לפעמים... הנתונים הם נתונים עם אג'נדה, הם לא מגיעים סתם ככה. דרך אגב, את רואה את זה גם במערכת השיטור הישראלית וגם במערכת המשפט הישראלית. מי מגיע? מי מקבל סנגוריה ראויה? תמיד שתקבלי נתונים, תחשדי בהם. אני לא מקבלת אותם אף פעם וצריך להגיד שהמשטרה בישראל היא חכמה על חלשים. עכשיו, בסופו של דבר, מגיע זה יכול להיות ילד ערבי אוטיסט, וזה יכול להיות ילד חרדי, וזה יכול להיות ילד אתיופי, היא חכמה על חלשים. את לא תראי מקרה כזה ברמת השרון. את לא תראי. וזו בעיה קשה. זו בעיה קשה, ועוד פעם, הרבה פעמים אני שומעת בימין ביקורת מאוד גדולה, ומוצדקת על מערכת המשפט המסואבת, אבל מצד שני צריך לזכור תמיד שיש לנו מערכת משפט באמת מסואבת. אם היה פה שמאל אמיתי, הוא היה נלחם בה חבל על הזמן, כי היא מערכת משפט שהיא לא באמת מכוונת לחלש, היא נותנת לחלש לעמוד לבד, בלי להבין מול מי הוא עומד. את יודעת כמה פעמים עמדת צריך לשמור משפט? על אליטה, דינה. בטח, זו אליטה, וזו אליטה ששומרת על עצמה, כשאת עומדת ליד נאשם עני מאוד, שהוא יכול להיות, עומד מול אחד הטייקונים, מול נציג של בנק מאוד גדול, כן. או נציג של חברת סלולר, והשופט מדבר מעל הראש שלו עם התובע, ואין לו סנגור. הוא עומד לבד, הוא לא מבין מה הולך שם. צריך להגיד, וקצת אני אצג את הסנגוריה על המשטרה, צריך להגיד, הרבה פעמים שוטרי השטח נתקלים באירועים שלשם הגנה עצמית הם צריכים לעשות שימוש בנשק, וגם הרבה פעמים, בגלל הדיון הציבורי הקשה מאוד נגד שוטרים, זאת אומרת, יש לי תחושה שאנחנו בדיון הציבורי מאוד ביקורתיים נגד שוטרי השטח וסלחניים מדי עם הפיקוד. בדיוק. והם צריכים להגן על עצמם, והם לא צריכים לחשוש כשצריך לראות, לראות. צריך לתת יותר כוח למשטרה, יותר כוח בהיערכות שלהם, בלימוד שלהם. אין ספק שאת מגיעה לשטח תמיד, וגם כשאת מדברת בסוף עם השוטרים עצמם, זה אנשים שהלב שלהם במקום הנכון. זה אין ספק. אנחנו עוברים למליאה לראות דברים של חברת הכנסת אילת שקד, ימינה. הפקרות, הנגב מופקר, מה לעשות? עכשיו אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה לדבר על משהו. תגיד אדוני, מה הבעיה שלך? מה? אתם הראשונים שצריכים לדרוש שיהיה אכיפה של החוק בדרום. אתם הראשונים שצריכים לדרוש את זה. אתם צריכים את זה. האנשים שלכם לא רוצים לחיות, לא בפחד. הפרוטקשן זה לא רק על מי שלא בדואי, זה גם על הבדואי. עכשיו אני רוצה לדבר לחברת הכנסת עדה תומא סלימאן, שהייתה יושב ראש הוועדה למעמד האישה. חבר הכנסת אלחרומי, תן לה בבקשה לדבר. לא הבנתי, מה אתה רוצה? טוב, אני רוצה לדבר על נושא הפוליגמיה.
אנחנו יחד ניסינו לטפל בנושא הפוליגמיה. המדינה הזניחה את נושא הפוליגמיה, גברים מתחתנים עם אישה, שתיים ושלוש נשים, ב-2018 הגישו 19 כתבי אישום, ב-2019 המספר ירד. זה צריך להיות אינטרס שלכם. כשרוצים לעשות סדר בדרום, צריך לדבר גם על אכיפה משטרתית, אבל גם על נושא הפוליגמיה. אנחנו לקחנו את זה ברצינות, רצינו לטפל בזה ברצינות. לצערי, הממשלה בתקופת המעבר הזניחה את זה, ואתם הראשונים שצריכים לרצות לטפל בזה. טוב, צריך להגיד, הקטע הזה מלפני כשעתיים במליאה, זה לא מעכשיו ממש, דברים שנאמרו, צריך להגיד, השותפים באופוזיציה מתקוטטים, ראינו שם את חברי הרשימה המשותפת, אחד מהם הוא ממש נציג הבדואים, הוא נבחר כנציג הבדואים. בדרך כלל יש אחד. ואני אגיד עוד משפט. אתמול עלה חבר הכנסת איימן עודה לדוכן המליאה, ראינו את זה פה בתוכנית, והוא אמר לשר אמיר אוחנה, אתם רצחתם את אייל חלק, אתם רצחתם, כך הוא אמר. עכשיו, אני אמרתי גם באולפן פה, אם היה הלימה בין הטענות של חבר הכנסת איימן עודה נגד אותו ירי, כשכנראה הוא בשוגע, אנחנו לא יודעים את החקירה, אבל כנראה ככל הנראה ירי לא מוצדק, באותו נער בירושלים, לבין באמת הבעיות של המגזר הערבי, כמו שאנחנו רואים את האלימות במגזר הבדואי, כמו שאנחנו רואים את הפוליגמיה שדיברה עליה חברת הכנסת שקד וכו', אז הייתי מבינה את ה... הייתי מאמינה לו, בוא נגיד ככה. אבל ככה לא נראה שהם מייצגים את המגזר שלהם. אז אני רוצה רגע להסתכל על זה טיפה יותר מלמעלה, כי תמיד מסתכל על זה, ואני לא אומרת את זה בפולוגטיות, ולא באה עכשיו להגיד משהו יותר מדי מה שנקרא שמאלני, אבל חייבים לשמוע את זה. אני חיה בדרום, אני מכירה היטב את הכפרים הבלתי מוכרים, מה שנקרא, וישראל, מדינת ישראל, בגלל חוסר יכולת להכריע, או חוסר רצון להכריע, או זה שנוח לכולם שהסיטואציה כזאת, מאפשרת הפקרות מוחלטת מכל הבחינות. כשאת רואה ילד בן שנתיים, שלוש, הולך ברגל, בגשם, בחום, לפעמים 4 קילומטרים כדי להגיע להסעה לבית ספר, ברור לך שבסופו של דבר, כשהוא מגיע לגיל 15, אז הוא יסתובב עם האופנועים, ויהפכו להיות סופרי סמים וכו'. אני חייבת להגיד לך על זה משהו. ההשתלטות של הבדואים על שטחים בנגב, והדברים הלא חוקיים שקורים שם, זה לא אשמת מדינת ישראל, לא על כל קרוון או אוהל שהם בונים, אנחנו צריכים לספק להם תשתית. קודם כל, אני רק חייבת לתקן אותך, הם לא בונים קרוונים ואוהלים. הדרישות של הבדואים בנגב, ואני שוב מדגישה, אני חושבת שאנחנו מפספסים פה בגדול, כן? הדרישות של הבדואים בנגב, כל הדרישות ביחד מגיעות לפחות מ3% משטחי הנגב. פחות מ3%, שתביני את זה. אם ברגע זה תקחי את כל הכפרים המוכרים, עם שטחי המרעה שלהם, ותאשרי אותם, תפכי אותם לכפרים מוכרים, לא בלתי מוכרים. כן, אבל יש השתלטות, יש השתלטות איטית. אבל זה לא צריך להיות ככה, צריך להגדיר. להגיד, הנה השטח שלכם, הנה שטח המרעה שלכם. הנה, כמה הסכמים, את יודעת, כמה לא היו. כמה ליבסקין פרסם אין ספור תחקירים בעניין הזה. לא, אני לא אעזוב. רגע, משפט, שנייה, דינה, משפט. קלמן ליבסקין פרסם לא מעט תחקירים בעניין הזה, על ההשתלטות שלהם, על ההסדרים שניסו להגיע אליהם, על ההתקפלות שלהם ברגע האחרון, על כך שמדובר בשבטים נפרדים שלא יכולים להסכים ביחד על הדברים, וארגון רגבי מפרסם את ההשתלטות בשטחים כל הזמן. פשוט שערורייה מה שקורה. תתני לי לתקן רק, ואני מתקנת את זה בתור מי שחי את זה, אני חי את זה מגיל אפס. איתי בכיתה למדו ילדים בדואים, הם היו גאים עם גמל לבית ספר. זה כאילו, זאת אומרת, כל חיי, לצידם, תמיד, שאני לא באה ואומרת, בשנים האחרונות נכנסו גורמים אסלאמיים. הם יודעים טוב מאוד לנצל את הציבור הבדואי. צריך לזכור שרוב הציבור הבדואי רוצה להסדיר את אופן החיים שלו. רוצים להגיע למצב שהם יכולים
יכולים לחיות, האופן שבו הם חיים זה חיים נוראים, אם את מסתובבת פעם אחת שם את מבינה על מה אני מדברת, אבל מצד שני כשכל פעם, מי מנהל את רשות ההסדרה? תמיד ינהל אותה מתנחל, זה לא הגיוני, פעם אחת לתת... אני מבטיחה לך שחברי, שהשרים מימין רוצים לא פחות שהדבר הזה ייפטר, כי זה משפיע על כולנו, האלימות חודרת... זה לא נראה ככה, וכואב לי לראות... והרשימה המשותפת דואגים ל... לא, הם רק מדליקים את השטח יותר, זה ברור. אז על זה אנחנו נסכים. כן, על זה אנחנו... אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד אנחנו חוזרים עוד בנושא הפרוד, הצעת חוק בעניין מאוד מעניינת, נעסוק בזה בהרחבה. הצעת חוק שהונחה אתמול מדברת על הכרה בפרעות הפרעוד, יום זיכרון, יום זיכרון גם לפרעוד וגם לקורבנות הפרעוד. שלום לאופיר כץ, הליכוד. שלום, יאיר, אחר צהריים טוב. ספר לנו על הצעת החוק שהגשת. לפני שאני אספר על הצעת החוק, בעניין הזה אני פשוט חייב לפרגן לך, כי את נושא שאת מקדמת את זה, לא רק בראשון ובשני. ככה בתוכנית שלי להביך אותי, לא צריך. לא, ממש משפט, ממש מקצתו אפשר. לא רק בראשון ובשני ליוני. זה שייך לכולם, זה באמת שייך. לא רק בראשון והשני ליוני, את כל השנה דוחפת את זה, מעלה את זה למודעות, ואת גם מצליחה בעניין הזה. בעזרת השם, שנעשה ונצליח. נכון. אז הפרוד, אתה יודע מה, פתחתי עם זה את השידור, צריך להגיד, היום גם פורסם בישראל היום, שלא נעשו מחקרים מטעם מדינת ישראל, לא הוקצה בעצם מימון לגופים שחוקרים, ולא נעשה מחקר. אני משייכת את זה בעצם לכל מה שנעשה דרך המפלגה הנאצית, שהזרועות שלה הגיעו גם לעיראק. וצריך להגיד, פרעות הפרוד, יומיים הטבח ביהודי עיראק בחג השבועות של שנת 1941, ומה לעשות שהציבור הישראלי... פחות מכיר, בתקופתי, בתקופתנו, לא למדנו על זה בבית הספר, היום טיפה יש נכון. יותר מודעות במערכת החינוך, היום אתה אומר, אתמול הגשת את הצעת החוק, היום אתה אומר, בוא מדינת ישראל צריכה לתת יום זיכרון. מדינת ישראל צריכה להכיר במה שהיה שם, וכרגע אני חושב שמי שלא בא מבית עיראקי, אני את הסיפורים מכיר מסבתא שלי. מהבית. אני אמנם קץ, החצי השני שלי זה עובדיה. אז אני מכיר את מה שהיה שם... עובדיה. עובדיה. היא סבתא שלי, וכשאני משחזר, אני, כמו שאת אומרת, במערכת החינוך אצלנו, שאני הייתי תלמיד, לא נתקלתי בזה בשום מוסד של המדינה, שבעצם סיפר או אפילו הזכיר את פרעות פרהוד. ואני חושב שאנחנו צריכים, אנחנו חייבים להעביר את זה לדורות הבאים, שידעו מה היה שם, ולכן הגשתי את הצעת החוק, לזכור את היום הזה, להנציח את היום הזה, גם במערכת החינוך שהתלמידים שלנו ידעו מה שהיה שם, וגם בכנס שיהיה במליאת הכנסת כמו ימי זיכרון אחרים, ושאנשים פשוט יכירו את זה, ידעו מה היה שם, כי יכבדו זה... יכבדו את הקורבנות. יכבדו את הקורבנות, ובאמת, העיראקים המבוגרים, שהם היום בני 80 ומשהו, באמת שזה הדבר היחיד שהם רוצים, שיזכרו את מה שהיה שם, שידברו על מה שהיה שם, לא מעניין אותם, יקבלו יותר, יקבלו פחות, מעניין אותם ההכרה שמדינת ישראל תכיר במה שהיה להם. אני רוצה להגיד לך ככה, אני פרסמתי בשבוע האחרון, בגלל שזה צריך להגיד, חג השבוע, תאריך העברי, הראשון והשני ביוני זה התאריך הלועזי, אז ניתן לנו כל השבוע לעסוק בפרוד, ובגלל שפרסמתי ברשתות החברתיות, קיבלתי המון המון תגובות בימים האחרונים, אנשים שאומרים, סבא שלי, סבתא שלי, ומבקשים תיעוד, ומבקשים שננציח. מה שקורה, שבאמת, כמו שאמרת, מי שגדל בבית עיראקי, או מי שהיה בחברה של מבוגרים עיראקים, פשוט, תמיד העדויות הן זוועתיות. תמיד, זה כמו צלקת ביהדות עיראק, שנטמעה בתוך עיראק. הם הרגישו ממש חלק מהמדינה, הם היו חלק אינטגרלי, הם היו קהילה מאוד מפוארת, צריך להגיד, 2600 שנה. עורכי דין אינטלקטואלים, חברי פרלמנט, שר האוצר הראשון, חזקאל ששון. רואה חשבון. היה עיראקי, רואה חשבון, כמובן. והעדויות הן כל כך קשות, ומדינת ישראל כאילו... אתה יודע, אולי בשנים האחרונות, אבל כאילו לא, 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 לא שומעים, לא רואים, כאילו לא היה, כאילו מחקו פה היסטוריה שלמה, ואי אפשר להתעלם מההבדל בין מזרחים לאשכנזים. מחקו פה היסטוריה. העוול הוא באמת זועק לשמיים, כמו שאת אומרת. נעשה פה באמת דבר שמזעזע. נרצחו פה אנשים רק בגלל שהם יהודים, בתמיכה ובהשפעה של הנאצים, שבאמצעות מערכת עיתון שהם קנו, הם בעצם העבירו את כל החומרים הנאצים, וזה השפיע באופן ישיר, למרות שבית המשפט חושב שזה לא באופן ישיר, אבל לא ניכנס לזה כרגע.
הם השפיעו באופן ישיר על העיראקים, וזה מה שגרם לזוועות האלה. ונכון שעד עכשיו נעשה עוול בזה שזה לא הוזכר, לא קיבל את המקום הראוי בחברה ומוסדות הישראלים, אבל אני אומר, זהו, עד כאן, מרגע זה אנחנו נותנים את המקום ואת הזיכרון הראוי. טוב, יש לו תהליך עכשיו ארוך. לא, בסדר, זה... קריאה ראשונה, קריאה שלישית. כן, אבל לא תהיה עם זה בעיה. קיבלתי היום חברי כנסת, כולם בירכו אותי על החוק. אני חושב שיהיה לנו גם... זה כיף לשמוע. גם האופוזיציה יהיו שיתמכו בחוק הזה, תהיה תמיכה רחבה. ורק מבחינת לוחות זמנים שהכנסת מלחמת לפי התקנון, זה הדבר היחיד. ושלא תתפרק הכנסת. בוא נגיד שעד... שלא תתפרק הכנסת, כן. עד שבועות הבא, אנחנו כבר נהיה עם טקס ממלכתי. אני רוצה להגיד על זה משהו, אם אפשר. דינה, התייחסות שלך. ממש בקצרה. יש דבר כזה שנקרא היסטוריה מושתקת, ואתם מדברים על זה שכילדים, לשמוע את הזקנים, את הסבתות, מספרות את הסיפורים, ואז אתה מגיע לבית ספר ואין לזה זכר. ובאיזשהו מקום זה משקף אליך מציאות כל כך, בעצם משאיר אותך בחוץ. וזה הדבר הכי קשה, כי הסיפורים קיימים במשפחה. אנחנו שומעים אותם, אני שמעתי את הסיפורים על מרוקו, אתם שמעתם את הסיפורים על, כמובן ובטח שטראומה כזאת גדולה השתקפה בצורה משמעותית לדורות הבאים, ואז אתה לא לומד על זה. דינה, למה זה קורה? למה זה קורה? כי אנחנו חיים במדינה, לדאבוני, עדיין שמנוהלת על ידי החברה. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו. כל הזמן, ואנחנו תכף, אנחנו תכף נעבור מהנושא הזה, יש עוד נושאים נוספים שאנחנו רוצים לדבר עם אופיר כץ, כל הזמן שואלים אותי, מה הסיפור שלכם? את, אומרים עליי, נגיד, גדלת בכפר סבא, חיים יחסית נוחים וזה. השם. לא משנה, ההורים שם. שלי הגיעו מהמעברות והשיכונים, זה לא משנה. ברור. אבל שואלים אותי, אז מה היה לך חסר? ואני אגיד לך משהו. לא התלוננו אף פעם, אבל אני אגיד לך משהו. אנחנו גדלנו בפער, כי כמו שאמרת, בבית אנחנו שומעים משהו אחד, וצריך גם להגיד, זה גם מסורת, כי היום יש דיון בין יהדות לבין ישראליות במדינת ישראל, ולצערי יש פער מאוד גדול. אנחנו גדלים בבית, יש לנו קידוש, יש לנו מסורת, יש לנו מוזיקה בערבית, ויש לנו היסטוריה יהודית ממדינות ערב, ואנחנו יוצאים החוצה, ואף אחד לא מבין אותנו. אנחנו גדלים, הדור שלי גדל בפער, פער, וההורים שלי עלו ממרוקו ועיראק. זה לא, זה סבתא לסבתא, אבל גם ההורים, זאת אומרת, אני הדור הראשון בארץ לצורך העניין. ועדיין את בפער, אני זוכרת את הפער הזה כחוויית הילדות שלי. נגיד לך משהו, ההגמוניה הישראלית היא מכתיבה לנו מה ישראלי יפה, נכון, ומה ישראלי מכוער. ועדיין, 2020, אנחנו בצד המכוער. וזה אחד הדברים הכי... זה שינוי שהוא בעצם מלחמת תרבות באיזשהו מקום. לחלוטין. טוב, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. אופיר כץ מהליכוד נשאר איתנו, יש לנו עוד המון נושאים לעסוק איתו. מיד חוזרים. חזרנו, אופיר כץ, חבר הכנסת מהליכוד איתנו. בוא נדבר על ועדת כספים שאתה חבר בה. מה עכשיו הדיונים מתרכזים? יש כרגע, ענייני הקורונה? כן, כרגע אנחנו בעיצומו של אישור של המענק לבעלי עסקים שמחזירים את העובדים מחלט או עובדים שפוטרו. היום היה דיון, מחר אנחנו ממשיכים ונביא את זה להצבעה. מדובר על 6 מיליארד שקלים שחולקו, תלוי באיזה חודש הוחזר העובד, אם זה ביוני אז זה 7,500, אם זה... יש המון ביקורת, אבל המון, צריך המון. להגיד על המהלכים הללו שנעשים. כן, אז היום שר האוצר החליט שביחד עם ראש הממשלה, שהביקורת הייתה על כאלו שהחזירו את העובדים באפריל והם לא נכללו בתוכנית הזאת. כן. אז גם אנחנו כחברי הוועדה הצפנו את זה, כי קיבלנו הרבה פניות מבעלי עסקים. הצפנו את זה בפני שר האוצר וראש הממשלה, ואני שמח שהיום, ביחד עם יושב-ראש הוועדה גפני, תשימו לב, החליטו לתת המענק גם לאלו שהחזירו את העובדים מה-19 באפריל. אבל יש שם עוד נקודה קטנה, ואתם חייבים לשים לב, יש כמה צדיקים במדינת ישראל שלא פיתרו, שהיה להם התרסקות בהכנסות, אבל זה אנשים שהחזיקו את העובדים שלהם, מתוך זה שהם הבינו שאם הם משחררים אותם ועובדים ותיקים, הם מפקירים אותם לגמרי, והם לא מקבלים כלום. הצדיקים האלה לא מקבלים כלום. מה שאת אומרת עכשיו, אני העליתי את זה היום בפני אנשי האוצר, לא כל בן אדם שישאיר את העובד מגיע לו. לא, ברור, רמי לוי לא צריך. בדיוק, מי שהרוויח לא צריך לדאוג לו. בדיוק, אבל אלו שהשאירו והפסידו, אני ביקשתי שיבחנו גם... אפשר לבדוק את זה. כן, כי גם בעלי עסקים כאלה פנו אליי, והצפתי את זה בפני אנשי האוצר, ומחר צריכים לחזור עם תשובה. לדעתי, תסגרו את הפינה הזאת. אני חושב שזה הדבר האחרון, יש עוד כמה דברים. וכמובן סיוע ל...
לנזקקים. נו, בסדר, זה אצלהם, זה עוד יגיע, אבל דווקא אופיר מתעסק עם נושא מאוד חשוב, שזה הסיפור של הפערים המטורפים במערכת הבריאות בין פריפריה ומרכז. ותושב אפולה, צריך להגיד. תושב אפולה, כן. האמת שממשלת האחדות גרמה לכך שחילקו את לשכות השרים והתפקידים. אני לא רציתי להיות סגן שר, למרות שהוצע לי, התפקיד שרציתי זה מרכז הקואליציה בוועדת הכספים, ואני שמח שראש הממשלה גם נתן לי את התפקיד הזה. זה תפקיד חשוב, כי באמצעותו אני אוכל בעצם ליישם את נושא הדגל שלי, שהוא כמו שדינה ציינה, זה צמצום הפערים במתן שירותי הרפואה בין הפריפריה למרכז. בעשר השנים האחרונות דווקא תקציב הבריאות הוכפל ונעשו דברים, אבל לצערי הפערים בין השירותים שמקבלים תושבי הפריפריה לבין תושבי המרכז הם עדיין גדולים מדי. גדולים זה ארבע שנים. רגע, אני רוצה בדיוק, אני רוצה בתכלס, תן לי תכלס. בתכלס, מה עם הפערים? כן, איך זה מורגש על ידי תושב ממוצע באפולה? התושב הממוצע באפולה זה לצורך העניין אני. נכון. אני הייתי צריך בדיקה עם הבן שלי לנוירולוג ילדים בבית חולים העמק. ושהתקשרתי לקבוע תור, אז היא אמרה לי, עוד ארבעה חודשים. אז אמרתי לה, מה עוד ארבעה חודשים? התור עוד ארבעה חודשים? היא אמרת לי, לא, הלוז שלי כרגע ארבעה חודשים הוא מלא. נדבר עוד כמה חודשים ונראה מתי אפשר לקבוע. בדיוק. זה המציאות. זו המציאות של הפריפריה, וזה דבר שחייב לשנות. ויש גם כמה נקודות שהצלחתי, למשל מכון לטיפול בצנתורים מוחיים, שבץ מוחי, לא היה לנו בכל אזור הצפון, בכל הגליל המזרחי, 800 אלף תושבים, עמקים, גליל, גולן, לא היה לנו דבר כזה. וזה דבר מאוד חשוב, כי יש משמעות מאוד רצינית לזמן, לבן אדם שעובר אירוע מוחי. ברור. ואז מה קורה? הוא צריך לנסוע לבית חולים העמק, ואז מאבחנים שיש לו אירוע מוחי, ואז אין מי שיטפל בו, צריך לרמב"ם. וזה זמן ש... ככל שזה עובר, הנזק הוא יותר חמור. זה ממש כן. ולשמחתי, פניתי בעניין הזה שר בריאות הקודם ליצמן, ואמרתי לו, אני לא יוצא מהחדר עד שלפורי אין אישור, כי יש להם את הפסיליטיז ויש להם גם כסף לזה. ובסוף היה אישור, והם בתהליך של הקמה. אבל אני מבינה שאתה צריך להתחנן לזה. לא, אני לא יודעת אם להתחנן, דינה. לפעמים פשוט צריך את הנציג הזה, שיבוא ויגיד... אין לפריפריה לוביסטים, אין. זה הבעיה, ובאמת, ברוך השם, שאופיר הולך לרכז, אנחנו עוד ניפגש הרבה בוועדת כספים, כי אנחנו כל הזמן מגיעים... חבל לך על הזמן, מה שהיא תעשה לך. זה סיוט איתי. אבל זו האמת, זו האמת, כי זה... אני רוצה אבל לשאול מעבר לכספים, כי אני חושבת שלפעמים, כשאתה מדבר על קיצור תורים וכולי, לפעמים זה לא הכספים. לפעמים אתה מעביר את הכספים הממשלתיים, ואתה אמרת שבקדנציה של ראש הממשלה נתניהו עבר יותר כסף למערכת הבריאות, אבל הסידור שם לא נכון, הפקידים מנהלים לנו לא טוב את המערכת, בלי עכשיו להשמיץ פקידים, אלא כי... זו בדיוק הנקודה, זה בדיוק מה שאת אומרת, שכן הושקע, אבל אני אומר, לפני שאתם משקיעים במערכת הבריאות, שתמיד צריכה עוד, קודם כל, בואו נצמצם את הפערים, אחרי זה נעשה את זה רוחבי. ובגלל זה ביקשתי את התפקיד הזה, בגלל זה ביקשתי את ועדת הבריאות, עבודה ורווחה, ואני מאמין שבשני המקומות האלה שהם רלוונטיים, יהיה לי גם יותר משקל מול האוצר לכוון את התקציב עכשיו, וצריכים להעביר דברים, אז גם אנחנו נרצה בשביל הבריאות בפריפריה. ממשלת האחדות הזאת תצליח לעבוד? כן. כן, היא עובדת. זה שיש חילוקי דעות, שהיה לנו כממשלת ימין, אוקיי, 2009, לא היה חילוקי דעות בין המפלגות, תמיד יש חילוקי דעות. פה זה קצת יותר בולט, כי הייתה מערכת בחירות של יותר משנה, שנאמרו מאוד, דברים מאוד קשים אחד על השני, אז קצת יותר קשה לבלוע את זה. אבל מבחינת חוקים, הצבעות, כרגע זה עובד, ואני מאמין שגם אתה אמר כזה קצת... אני אקחת לך טיפה, אני אצלול לתוך הפוליטיקה, ראיתי את השר ניסנקורן, איך הוא מדבר, מגן על מנדלבליט, אתה יודע, לפעמים אתה אומר עובד, אבל בסוף כשאתה מסתכל על הדברים, אתה אומר, הפקידים, בפחות מערכת אכיפת החוק, מערכת המשפט, קטסטרופה. כן, אבל שוב, נקבעו קווים מאוד מאוד ברורים של הממשלה, מה כל אחד הסכים לוותר ומה לא לוותר, ועם זה הולכים, ועם זה צריך להסתדר. הלוואי והיה לנו 61 והיינו יכולים לקדם יותר דברים גם במערכת המשפט. לצערי, אין לנו 61 והיינו צריכים להתפשר על ממשלת אחדות, וכל אחד ויתר, ועם זה צריך לרוץ קדימה. חבר הכנסת אופיר כץ מהליכוד, תודה רבה שהיית איתנו. בהצלחה עם הצעת החוק, תעדכן אותנו שזה עבר, כי אנחנו צריכים... אני מעדכן אותך כל שלב שזה עובר. דינה דני, קירתי, תודה רבה שהייתי היום. אנחנו מסיימים להיום, אחרינו שרה בק, ולאחר מכן שמעון ריקלין.
נחזור לפה בשבוע הבא.